התוכנית משודרת בחסות האחים חדד, אומני הכסף בישראל. האחים חדד, דיוטי פרי, טרמינל 3, שער סינת בג. ובסניף המרכזי, בית אומנות הכסף, רחוב כהנמן 100, בני ברק. התאספנו כאן ביום חול סמוך לפסח כדי לסכם לעצמנו ולצופים בבית את הלכות הפסח ואת הלכות ליל הסדר. אנחנו נפתח באחד הנושאים שחשובים ביותר בהרבה בתים בהכנות לקראת הפסח. יש נשים שמרוב הלחץ לקראת הפסח כל הבית נכנס למהלך של אווירה לחוצה בשבועות שלפני. מכיוון שחוששים מאוד ורוצים מאוד ושואפים מאוד להגיע לפסח ללא שום בעיה של חמץ, יש גם מנצלות, וזה יכול להיות בסדר גמור אם זה לא בא על חשבון אף אחד, מנצלות את הימים האלה לאחר החורף, לאוורר, לסדר, לנקות. אבל תמיד צריך לזכור שיחד עם הכל, לא כל דבר הוא הלכתי, ולא כל דבר חייבים לעשות אותו לקראת הפסח, כאשר הדבר גורם לאווירה לחוצה בבית, לחוסר השקעה בילדים, להזנחה של הבעל, לתחושה של מצוקה בכל הבית. כבר אמר אחד מגדולי ישראל שאבק זה לא חמץ, והמשפחה לא קורבן פסח. והאמת היא שבאמת כשלומדים את ההלכות, רואים שלאמיתו של דבר אפשר לעשות את הדברים בצורה מסודרת, קלה, נקייה, אווירה טובה, נעימות, ויחד עם זה להגיע לפסח, מתוך ניקיון גמור והקפדה על כל ההלכות של פסח. ראשית, מהו בעצם האיסור של החמץ שכל כך חמור אצל עם ישראל? בתורה נאמר, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. ועוד פסוקים שנאמרו על איסור מציאות החמץ ועל איסור אכילת החמץ. אין הכוונה לא יראה שאסור ליהודי לראות חמץ בפסח. יהודי שעובר ליד חנות של גוי ורואה לחם או מיני מאפה, אין איסור לראות חמץ בפסח. האיסור הוא לא יראה לך חמץ, כלומר שאתה לא תהיה בעלים על חמץ. לא רק חמץ שנמצא בביתו של האדם חייב בביעור, אלא גם חמץ שהאדם בעלים, אותו יהודי בעלים על אותו חמץ, גם אם החמץ הזה נמצא בחוץ לארץ או שיש לו מניות במפעל מסוים, בכל המקרים האלה התורה מצווה את האדם שבפסח לא תהיה לך שום שייכות לחמץ. לכן נהוג בעם ישראל עוד לפני הפסח, מקפידים מאוד לנקות, לארגן, לסדר את כל המקומות שאמורים להשתמש בהם בפסח. אבל כלל גדול צריך לדעת, דבר שלא אמורים להשתמש בו בפסח, זה יכול להיות רכב שמשתמשים בו לצורכי עבודה, מלבד הרכב הפרטי של הבית, יש אנשים שיש להם מסעיות וכדומה, והרי בבדיקת חמץ צריך לבדוק גם את הרכב, שאין שם שום חמץ. אבל אם הוא יודע שבפסח אני משתמש ברכב הפרטי, ולא במסעית של המפעל, ניתן למכור את כל החמץ לגוי, לא שאדם צריך לחפש גוי, יש מהלך מוגדר ומסודר שמיד נעמוד עליו, גם את אותה מסעית הוא יכול לצרף למחירה, לאחר הפסח שוב חוזר וקונה את הכל מהגוי. ואז באופן כזה ניתן לחסוך מעמל וטרחה ויגיעה בדברים שאין בהם צורך. מהו בעצם התהליך של מחירת חמץ? מעיקר הדין, יהודי יכול לפנות לגוי לפני הפסח, למכור לו את כל החמץ שלו, כך שבפסח הגוי הוא הבעלים, גם החמץ, אם החמץ נשאר בבית היהודי, היהודי יכול לסגור את כל החמץ הזה בארון מסוים או בחדר מסוים, לנעול אותו היטב, רצוי להצמיד גם פתק חמץ, כדי שלא יטעו לאכול מזה בפסח.
הגוי הוא הבעלים על החמץ בימי הפסח, לאחר הפסח ניתן לקנות שוב את החמץ מאותו הגוי. מה יקרה אם הגוי אומר, אני לא מוכן למכור לך חזרה, אני רוצה את זה לעצמי, בסדר, תשאיר לעצמך, תשלם לי על כל החמץ שקנית. אבל צריך לדעת שהתוקף של המחירה הוא תוקף גמור. לכן דואגים ברבנויות השונות בכל רחבי הארץ והעולם, כל רבנות, כל מועצה דתית, מקפידים לחלק תפסים של מחירת חמץ לגבי בתי הכנסת, רבני השכונות וכדומה, וכל אדם ואדם מגיע וחותם על מסמך שבו הוא ממנה את בית הדין למכור את כל החמץ שיש לו. ואז, בערב פסח, מגיע הגוי למשרדים של אותה מועצה דתית או רבנות וכדומה, והם שמורשים על פי הרשאה שהתקפה הן על פי חוקי ההלכה והן על פי חוקי המדינה. מנסחים את המסמך שיהיה תקף מבחינה משפטית לכל דבר, כדי שאף אחד לא יוכל לפקפק בדבר. מוכרים את החמץ של כל האנשים שחתמו על המסמך הזה, אף על פי שעדיין השווי לא ידוע. הרי לא מפרטים מה בדיוק יש לו. כותב כל החמץ שיש לי, ואם יש לו מפעל מסוים של חמץ או חנות, אז הוא מוכר את כל החמץ שיש לו בחנות או במפעל או בבית. יש הרבה אנשים שמקפידים שבבית לא להשאיר חמץ בשום אופן, גם לא כדי למכור לגוי. מפנים את כל החמץ. אבל את זה יכול לעשות רק אדם שיש לו מעט חמץ, אדם שיש לו כמויות של חמץ, מוכר לגוי. ואז שם בבית הדין מוכרים את כל החמץ הזה לגוי. המחירה הזו התקפה לפי כל קנה מידה, גם הלכתית, גם מבחינה הלכתית וגם מבחינת חוקי הממשלה והמדינה. המחירה הזו תופסת לחלוטין, וצריך לדעת כל אדם שחותם על המחירה הזו, אם הגוי יבוא במהלך הפסח ויאמר, אני רוצה את החמץ, חייבים לפתוח לו את הדלת, להראות לו את הארון של החמץ, הוא יכול לקחת את החמץ, זה שלו. השווי עדיין לא ידוע, אבל במסמך רושמים שלאחר הפסח יגיעו שמאים שיהיו מקובלים על שני הצדדים, הם יעברו לפי כל הרשימות שכאן, ייתנו חוות דעת של מחיר שיהיה מקובל על כל הצדדים, וכולם מתחייבים להתחשב בדעתם וללכת על פי המסקנה שלהם. ואז, אם באמת התהליך הזה יימשך לאחר הפסח, הגוי מגיע עם שמאים, הם מסתובבים לפי כל הרשימות, קובעים את המחירים, ואותו גוי משלם את כל הסכום שהם יקבעו. לכן, לפני הפסח הוא משלם מקדמה, כדי שהמחירה תהיה רצינית לחלוטין, הוא משלם מקדמה, סכום גדול, אבל ודאי לא סכום שמכסה את כל את כל החמץ שנמצא שם. יש שם מפעלים גדולים, חנויות ענק וכדומה. לאחר הפסח, שוב פונים אל הגוי ושואלים אותו, אתה רוצה לממש את המחירה? ומדובר בגוי שהוא בקי בהלכות, הוא יודע. והוא אומר, אמנם קניתי את הכל, אבל כעת אני שואל, האם אתם מעוניינים לקנות ממני חזרה את הכל? לא מבטלים את המחירה למפרע. אם יבטלו את המחירה למפרע, נמצא שכל ישראל היו עם חמץ בפסח. לא מבטלים את המחירה. בימי הפסח, החמץ שלו. לאחר הפסח, קונים ממנו שוב חזרה את כל החמץ. ואז משלמים לו חזרה את המקדמה שהוא שילם, אחרי שמסיימים את כל התהליך, לפני שהוא יוצא, נותנים לו גם איזה שכר טרחה על כל מה שהוא עשה, אבל מבחינה הלכתית מרוויחים בכך שבפסח החמץ שייך רק לגוי לכל דבר ועניין. זה שאנחנו יכולים במוצאי הפסח מיד, עוד לפני שהגוי יגיע לבית הדין, כבר אפשר להשתמש בחמץ, כמו אלה שנוהגים לעשות את המימונה, כמובן שצריך לעשות מימונה רק על פי גדרי הצניעות וההלכה, אותם שעושים, משתמשים בחמץ, מוציאים כבר מהארון של החמץ, עדיין הגוי לא הגיע לבית הדין, איך משתמשים? עוד לא ביטלנו את ה... עוד לא החזרנו את הקנייה שוב, כן, נדייק יותר, עוד לא קנינו ממנו בחזרה את כל החמץ שמכרנו לו, אבל כדי לחסות את העניין הזה, בהסכם המחירה עם הגוי מופיע סעיף, בהסכם שבית הדין עושה עם הגוי, שם מופיע סעיף, שאם המוכרים ירצו להשתמש במשהו ממה שהם מכרו, בפריט מסוים ממה שהם מכרו, הרשות בידם להשתמש, אין בזה איסור גזל, ואחר כך ינקו את זה מהסכום שהוא אמור לשלם. לכן, אין בזה איסור גזל, אף על פי שאנחנו משתמשים במה שכבר נמכר לגוי, אבל מבחינתנו הרי עבר הפסח,
ממילא אין איסור של חמץ, מדובר במוצאי הפסח. מצד איסור גזל שמשתמשים בדבר ששייך, הרי גם אסור לגנוב מגוי, לא רק מיהודי, אבל גם מצד איסור גזל אין בזה בעיה, מכיוון שיש לנו רשות מהקונה עצמו להשתמש בכל מה שנרצה, וכמובן שהסכום ינוקה מהמחירה. זה מה שנוגע לעניין מחירת חמץ. אבל, הרי לא את כל החמץ מוכרים, אבל מלבד מחירת החמץ, יש לנו את כל הבית שמשתמשים בו. בית, רכב וכדומה. לכן צריך לנקות ולארגן ולסדר את כל הבית לפני. מעיקר הדין, היה מותר לא לנקות את הבית, אבל לילה לפני ליל הסדר, ליל י' ד' בניסן, ליל הסדר הוא בליל ת' ו' בניסן. זה הלילה שבו יצאנו ממצרים בגלל מכת בכורות, אז פרעה יצא וקם בלילה וצעה, קום וצאו מתוך עמי, גם אתם, פחד שהוא עצמו ימות, הוא גם היה בכור. לילה לפני, בליל י' ד' בניסן, בודקים את החמץ, זוהי מצווה שמברכים עליה, אשר קידשנו ממצוותיו וציוונו על ביאור חמץ. אף על פי שעדיין לא שורפים את החמץ, עדיין מותר לאכול חמץ באותו הלילה וגם למחרת בבוקר, עד ששורפים את החמץ. אבל מברכים על ביאור חמץ, כי זה תחילת התהליך של ביאור החמץ. לוקחים נר, לא אבוקה שיש בה כמה שלהבות, מכיוון שהוא לא יבדוק טוב, עובר ליד וילון, מפחד שהאש תחולל שם שריפות, אז נר רגיל, גם לא שמן ולא חלב, כדי שהדברים לא ישפכו, היום גם לא מצויים נרות כאלה משמן וחלב, אבל נר של פרפין או של שעבה וכדומה, מדליק אותו, אף על פי שהתאורה דולקת בבית, מסתובב בכל פינה, בכל מקום בבית, עובר בכל המגירות, מתחת הארונות, מעל הארונות, מדפים שונים, ומחפש כל מקום שיש חמץ מפנה. אבל כמובן שעבודה כזו, לעשות אותה בליל י' ד' בניסן, כשכל הבית מלא חמץ, זו עבודה שעד הבוקר הוא לא יגמור. לכן נהוג בכל ישראל, שעוד לפני כן, כמה שבועות לפני פסח, כבר מתחילים לארגן ולנקות ולפנות ולסדר, וכאן הגברים כמובן צריכים לתת את הדעת, לעזור לנשים, להגיע אולי הביתה יותר מוקדם אם צריך, עם היכולת בידם, או על כל פנים להתאמץ יותר בדברים שיש בהם יותר מסע כבד, להזיז ארונות וכדומה, אם צריך דברים כאלה, לא צריכים להזיז, אבל באופן כזה שצריך להזיז, אז יעזור בכל העניינים הכבדים, להוריד מלמעלה, לפנות, לסדר, להחזיר, ובאופן כזה, כשמארגנים את הבית כמה שבועות לפני הפסח, כל יום עושים חלק מהעבודה, מפנים את כל החמץ, כל ארון שמפנים טוב להדביק עליו איזה פתק, שהארון הזה כשר לפסח, מסיימים חדר, החדר הזה כשר לפסח, כדי שכל בני המשפחה ידעו לא להכניס לכאן יותר חמץ. ואז בליל י' ד' בניסן, העבודה הרבה יותר קלה. הוא לוקח את הנר, מברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על ביאור חמץ. אם מברכים שהחיינו על המצווה הזו או לא, יש בזה מחלוקת. לכן להלכה לא מברכים, ספק ברכות להקל. אבל אם רוצה לקנות לעצמו בגד חדש או להניח פרי חדש לפניו, ואז גם מברך שהחיינו, וכשמסיים את הבדיקה, מברך את ברכות הנהנין ואוכל מאותו הפרי. כשמסיים לברך על ביאור חמץ, לוקח את הנר עם צלחת, יש שנוהגים לתת בתוך הצלחת מלח, יש בזה סגולה מסוימת, מלח לא קלה לעולם, יש בזה ברית, על פי הסוד יש בזה עוד עניינים. טוב שאחד מבני הבית, לפני כן, יחביא במקומות שונים בבית 10 פתיתים. לוקח פתיתי לחם, עוטף בסקיות ניילון או נייר, כדי שלא ילכלך את המקום בחמץ, מקום שכבר ניקו אותו לפסח. יכול כל אחד מפירורי החמץ האלה, מניח אותו בתוך שקית ניילון, קושר היטב, מניח במקומות שונים בבית, חשוב שמי שמחביא אותם ייקח לעצמו דף ויערוך רשימה, כי אחרת, אם הבודק לא ימצא, והוא לא יזכור איכן הוא הניח, אז בידיים מניחו חמץ במקומות שונים בבית. לכן טוב לערוך רשימה, ואז הוא מסתובב איתו, ורואה, מצא כאן, מצא שם, מעיקר הדין, גם אם לא יחביאו פתיתים, יכול לברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על ביאור חמץ. מה קורה באדם גלמוד שגר לבדו בביתו, אלמנה וכדומה? גם היא צריכה לקיים מצוות בדיקת חמץ, וגם היא מברכת את הברכה הזו על ביאור חמץ ובודקת בביתה. היא עצמה יכולה להחביא לפני כן את 10 הפתיתים. אף על פי שהיא תאמר, אני יודעת איכן הנחתי, אבל יש בזה מלבד עצם ההנחה, כדי שהברכה תחול על משהו, הרי אין יותר חמץ בכל הבית. במקום שיש כדי לאכול ארוחת ערב ובוקר, יודעים איכן זה מונח. אבל בכל זאת, על פי הסוד יש בזה עניין, יש בזה תועלת,
להניח את עשרת הפתיתים האלה, מכוון כנגד כמה דברים שיש בהם את המספר 10, ועל ידי כך, גם היא, אלמנה שגרה לבד בודקת, אישה מבוגרת, קשה לה, יכולה להזמין מישהו שיערוך את הבדיקה הזו, בודקים בכל הבית, מנקים היטב, צריך לזכור בבית שיש בו ילדים, את תיקי האוכל, תיקי בתי הספר, הכיסים של הילדים. בבית אחד, בכל המועד פסח, מצאו חצי כיכר לחם בארון, ארון בגדים, והתפלאו, כך סיפר לי אחד מבני המשפחה, התפלאו מה עושה שם חצי כיכר לחם. כל השנה זה לא קורה. בפסח התברר שהילד שבגן שמע שבפסח לא יהיה לחם בבית. והוא חשש שלא יהיה לחם, הוא לא הבין בדיוק את המשמעות, אז הוא החליט להכין לחם לעת צרה, לקח והחביא אחרי שכבר ניקו את הכל וסידרו. אבל כנראה שבדיקת חמץ לא עשו כראוי, אם מוצאים בפסח עדיין. אבל אם היו בודקים את החמץ, גם במקומות שניקו אותם לפני, חייבים לבדוק שוב בליל י' בניסן, לילה שלפני ליל הסדר. בודקים היטב. אנשים שיש להם חצרות, בתים שיש חדרי מדרגות, גם שם טוב שיחלקו את חדרי המדרגות בין השכנים, כל אחד יבדוק בחדר המדרגות סמוך לביתו. אם יש מקלט שעלול להיות שם חמץ, הרי כל דיירי הבית בעלים על המקומות האלה, גם שם זה מקום שצריך בדיקה. כדי להימנע מהצורך בבדיקה, אפשר בטופס מחירת החמץ למכור את המקלט. טוב שוועד הבית יעשה את זה, למכור את המקלט, אם יודעים שלא אמורים להיכנס לשם בפסח, אז אפשר למכור את הכל. כמו שאמרנו, שאם יש מסעית אפשר למכור את כולה, ואז לא צריך בדיקת חמץ, אבל זה מחייב שלמקום כזה לא נכנסים בפסח. אם זה מקום שנמכר לגוי, הרי ייתכן שיש שם חמץ, לא נכנסים לשם במשך כל ימי הפסח. מקום שאמורים להיכנס, אז בודקים ומנקים ומוכרים. לאחר שמסיימים את הבדיקה, מבטלים את החמץ. ביטול חמץ נעשה באמירה. בתלמוד כתוב שיש כוח לאדם בדיבור לבטל את החמץ. נוסח הביטול, אומרים אותו בארמית, אבל צריך להבין את מה שאומרים. יש אומרים את נוסח הביטול וחושבים שזה מי שברך, ברכה מסוימת. צריך להבין את הביטול. אם לא מבינים, אפשר לומר גם בעברית. נוסח הביטול הוא כל חמירה דעיקה ברשותי, דלה חזיתה ודלה ביארתה, לבטיל ולהווה כאפרה דערה. זה נוסח שנמצא באגדות של פסח, במחזורים של פסח, יש בדרך כלל את הנוסח הזה. פירוש המילים, כל חמירה, כל חמץ, דעיקה ברשותי, שישנו ברשותי, דלה חזיתה ודלה ביארתה, מה שלא ראיתי ולא ביארתי, לבטיל, יהיה בטל, ולהווה כאפרה דערה, יהיה כאפר הארץ. אז תקנו את הנוסח הזה בארמית, מכיוון שהמון העם היה מבין ארמית, זו הייתה שפה מדוברת. מי שלא מבין בארמית, יקרא בעברית. יכול לומר גם במילים שלו, כל החמץ שיש לי, שלא ראיתי אותו, הכל יהיה בטל כאפר הארץ. אומרים את הנוסח הזה שלוש פעמים, לחזק את הדבר, יש כלל ביהדות דבר שנאמר שלוש פעמים, החוט המשולש לא במהרה ינתק, שלוש, זה כוח, זה חיזוק. כשיש שני קווים, הם רק שני קווים מקבילים, אבל כשיש שלושה קווים, ניתן ליצור את המבנה השלם של המשולש. החוט המשולש לא במהרה ינתק, שלוש פעמים זה חיזוק. לכן, אומרים שלוש פעמים את הנוסח הזה, בפעם השלישית טוב להוסיף מילה לבטיל ולהווה הפקר כאפרה דערה. כדי להרוויח את דעת האומרים שהביטול חמץ הוא מדין הפקר, שמפקירים את הכל. ולא רק סתם לומר שזה נעשה כאפר הארץ. על כל פנים, יש הבדל בין הנוסח של הלילה לנוסח של היום. גם ביום, הרי למחרת בבוקר, באותו יום שבלילה ליל הסדר, בבוקר, ארוחת בוקר אפשר עדיין לאכול חמץ כשהיא נעשית בשעה מוקדמת. בכל שנה צריך לבדוק בלוחות שנה באיזו שעה אסור לאכול את החמץ. תלוי שעון קיץ, שעון חורף, בדרך כלל בסביבות 9-10, לכל היותר כבר אסור לאכול חמץ. אף על פי שעדיין לא ליל הסדר, עוד לא נכנס הפסח. כתוב במשנה, בפרק שני במסכת פסחים, חמץ נאכל כל 4, ותולין כל 5, ושורפין בתחילת 6. חמץ נאכל כל 4, כלומר במשך כל השעה הרביעית מתחילת היום, הרי היום מתחיל מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. כשניקח את כל השעות האלה, יש הבדל, קיץ, חורף, אבל כשלוקחים את כל פרק הזמן הזה, לפעמים הזמן הזה הוא 13 שעות, מחלקים אותו ל-12 חלקים, כל חלק נחשב שעה זמנית. 4 שעות זמניות מעלות השחר, בלוחות שנה עורכים כבר את החישובים האלה וכותבים, יש לוחות שאין בהם את הזמנים, אפילו לא של כניסת השבת. טוב תמיד שבכל בית יהיה לוח שנה שיש בו גם את כל הפרטים האלה, בדרך כלל בחנויות לספרי קודש אפשר לרכוש לוחות שנה מהסוג הזה.
יש בו גם את הפרטים, באיזה שעה, סוף זמן אכילת חמץ, סוף זמן ביעור חמץ. אז חמץ נאכל כל ארבע, כלומר, ארבע שעות מתחילת היום עדיין אפשר לאכול את החמץ. תולין כל חמש, תולין, כלומר, זה מצב אמצעי, כמו דבר תלוי, לא למטה ולא למעלה. אסור לאכול, אבל מותר להנות. מה פירוש להנות? אם יש לך בעל חיים, אתה יכול לתת לו שיוכל. אתה רוצה למכור אותו? אתה יכול למכור, לא ליהודי כמובן, יכול למכור לגוי בשעה הזו. ושורפין בתחילת שש, תחילת השעה השישית, השעה השישית היא חצות היום, אבל תחילת השעה השישית, אז שורפים את החמץ. יש מקפידים כבר יותר מוקדם, כדי להיות בטוחים שלא נגיע לזמן של האיסור, כבר מאז שורפים את החמץ. בזמן שהבית המקדש קיים, היו מביאים כבש לבית המקדש, שוחטים אותו ואוכלים אותו בליל הסדר, זה היה קורבן פסח שהיו אוכלים בליל הסדר. זמן קורבן הפסח הוא מחצות היום, ונאמר בתורה, לא תאכל על חמץ דם זבחי. כלומר, בזמן שזובחים את קורבן הפסח בבית המקדש, כבר אז אסור לאכול חמץ. לכן אף על פי שהפסח עצמו, חג הפסח, נכנס רק בלילה, אבל כבר ביום אסור לאכול חמץ. גם מצה לא אוכלים באותו היום. מכיוון שבליל הסדר צריך לאכול מצה מתוך געגועים, לתאבון, ליהנות מהמצה. לא אוכלים חמץ ביום, אז אנשים ילכו לאכול מצות. אם יאכל את המצה ביום, מגיע אם הוא יאכל את המצה ביום, כשהוא מגיע לליל הסדר, הוא כבר מואס במצה, כל היום אכל מזה. לכן אסור לאכול מצה במשך כל היום של ליל הסדר. יש מחמירים שמקפידים עוד 30 יום לפני לא לאכול מצות, אבל זו חומרה. מעיקר הדין, רק באותו היום, לא אוכלים מצות. אז מה כן אוכלים? אפשר לאכול תפוחי אדמה, אפשר לאכול מצות שבישלו אותם, לקחת מצה, לבשל אותה, לתגן אותה, לקחת מצה, להניח אותה בשמן, יש כאלה לוקחים בשר תחון, מכינים כמו קציצות, שמים בין שני החלקים של המצה ומתגנים יחד בצורה כזו. אלה דברים שיש מה לאכול, יש ממה לסבוע גם ביום הזה. אלה שנוהגים לאכול אורז בפסח, אז יכולים לאכול אורז באותו היום. כמובן שעם כל ההכנות לפסח צריך לדאוג שבני הבית יהיו מצד אחד שבעים, מצד שני כל אדם צריך לדאוג לעצמו שלא יגיע לליל הסדר כשהוא שבע יותר מדי. כי בליל הסדר יש לנו לאכול את הכזתות של המצה, כזתות של מרור, כל כזית היא 27 גרם מצה ו-19 גרם חסה. אז יש לנו שתי כזתות של מרור, שזה החסה, וארבע כזתות, או לפחות כזית אחת, של מצה שכל יהודי אמור לאכול בליל הסדר. לפחות כזית אחת של מצה, כזית אחת של מרור, שזה החסה, וארבע כוסות יין. או מצענבים, כפי שנראה בהמשך, נגיע לסדר של ליל הסדר, אז נראה את פרטי הדינים שהם נוגעים להלכות האלה. אמרנו שלא אוכלים מצה. מצה מתוגנת או מבושלת, ראינו שמותר לאכול. אבל אם לוקחים מצה וטוחנים ואופים ממנה עוגה, עוגה שנאפתה מקמח מצה, מקמח רגיל אסור להכין עוגה בפסח. קמח רגיל, ברגע שהוא בא במגע עם מים, הוא מחמיץ. אבל אם לוקחים מצה וטוחנים אותה ומכינים ממנה עוגות, זה דבר שמותר לעשות אותו בפסח לאותם שנוהגים לאכול מצה שרויה. מצה שרויה, כלומר מצה שבאה במגע עם מים. כי גם בזה יש עדות, הרי בפסח יש הרבה חומרות בעדות שונות, ואנחנו נשתדל במהלך הדברים להקיף את המנהגים השונים שיש בדברים האלה. יש שנוהגים לא לאכול מצה שרויה. מעיקר הדין, מותר לאכול מצה שרויה. מצה שרויה זוהי מצה שבאה במגע עם מים. ויש שנוהגים שלא לאכול מצה שרויה, גם לא להטביל את המצה במרק בכל ימי הפסח, מכיוון שחוששים שאולי במאפייה מעט קמח, או יש קמח במאפייה, מעט קמח אף לאזור של המצות שיוצאות מהתנור, ויש קמח על המצה, וברגע שהקמח הזה יגיע במגע, ברגע שהקמח הזה יבוא במגע עם מים, הוא יחמיץ, וזה חמץ גמור. מעיקר הדין לא צריך לחשוש לזה. ורוב העדות לא נוהגות להקפיד בכך. אצלנו לא נוהגים, אוכלים מצה שרויה. אבל אותם שנוהגים שלא לאכול מצה שרויה, אז גם לא יכולים להכין עוגות בפסח מקמח מצה. ממה אם כן מכינים את העוגות בפסח? יכולים להכין מקמח תפוחי אדמה, עם ביצים וסוכר, קוקוס וכדומה. יש שנוהגים שלא אוכלים קטניות בפסח. לא אוכלים חומוס, שעועית וכדומה. אוכלים רק פירות וירקות מסוגים אחרים, אבל לא קטניות. אז כל עדה הולכת לפי מנהגה. עצם הדבר שנחלקנו בגלות למנהגים שונים, ספרדים, אשכנזים, דינים שונים, זה לא דבר שהוא טוב ורצוי. זה חלק מהצרות והסבל של הגלות.
כמו שסבלנו בגלות מהרבה צרות, יש גם נבואה על כך שעם ישראל יתפצל במרוצת הגלות לשתי קבוצות. כל קבוצה יהיו לה את המנהגים שלה. לעתיד לבוא, שוב נחזור ונתאחד לחלוטין בזמן ימות המשיח. אבל בינתיים כתוב שכל עדה צריכה לנהוג על פי מנהגיה. אל תיטוש תורת אמך. כל אחד צריך ללכת לפי מנהגי אבותיו. ואם נהגו שלא לאכול אורז, אז לא לאכול אורז. נהגו שלא לאכול מצה שרויה, לא אוכלים. אבל אותם שנהגו שכן לאכול, רשאים לאכול. אלה שלא אוכלים קטניות, אז לא יאכלו קטניות. האמת היא שגם בהבדלי מנהגים, אם נשים לב, ההבדלים הם בפרטים ולא בכללים. אין בעם ישראל מצב, כמו שיש בדתות אחרות, שאלה יחגגו את חג הפסח בניסן, ואלה באדר, ואלה בתשרי. כולם חוגגים את פסח בניסן. כולם לא אוכלים חמץ. כולם אוכלים מצות. יש הבדלים קטנים. ארבע כוסות, זה אצל כולם, מרור אצל כולם. אז באירופה לא היה את החסה, עשו את החזרת. במשנה, במסכת פסחים, יש רשימה של חמש ירקות, שכל ירק מהירקות הללו ראוי לצאת בו ידי חובת מרור. ביניהם יש את התמחה. התמחה, יש בארצות אשכנז, אז לא היה להם חסה, ארצות קרות, לקחו את החרין, מה שנקרא, שורש כזה לבן, תוכנים אותו, מכיוון שהוא חריף מאוד, היו מערבים אותו עם סלק, ועושים את החזרת. ואת זה היו אוכלים בליל הסדר. יש שכשהגיעו לארץ, עברו לחסה ועזבו את החזרת. יש שממשיכים גם בארץ, במנהגם בחוץ לארץ, ויש שלוקחים גם וגם, גם מזה וגם מזה. על כל פנים, המרור המקורי הוא החסה. על זה בעצם מדברת המשנה במסכת פסחים, שהחסה הוא המרור העדיף יותר מכולם. אף על פי שיש בו מתיקות, אבל במקור הוא מריר יותר. יש חסה מדברית שבכלל מרה, אבל גם חסה רגילה, חסה מבויתת שאנחנו רגילים לאכול, גם היא בסדר גמור. לאחר ששורפים את החמץ ביום י' בבוקר, אומרים שוב נוסח של ביטול. כל חמירה דעיקה ברשותי, אבל הפעם יש שינוי מהנוסח של אתמול בלילה. בלילה אמרו, כל חמירה דעיקה ברשותי, דלה חזיתי ודלה ביארתי, מה שלא ראיתי ולא ביארתי, לבטיל ולהווה כאפרה דערה. יתבטל ויהיה כאפר הארץ. מדוע אומרים, מה שלא ראיתי ולא ביארתי? כי הרי יש עדיין חמץ שאמורים לאכול בלילה ארוחת ערב, ובבוקר ארוחת בוקר. אז הוא לא יכול לומר, מה שראיתי ולא ראיתי. רק מה שלא ראיתי, את זה הוא מבטל. בבוקר, לאחר שריפת החמץ, חוזר ומבטל שוב את החמץ, אבל הפעם הוא אומר, כל חמירה דעיקה ברשותי, דחזיתי ודלה חזיתי, מה שראיתי ולא ראיתי, דביארתי ודלה ביארתי, מה שביארתי ומה שלא ביארתי, לבטיל ולהווה כאפרה דערה. הכל יהיה בטל כאפר הארץ. מקפידים גם על שריפת חמץ, כלומר בדיקת הבית מכל החמץ ושריפתו, וגם על ביטול חמץ. ביטול לבד לא מספיק. אף על פי שאדם שביטל מרוויח הרבה, אפילו אם ביטל ויש לו חמץ בבית, כבר מרוויח הרבה. כי האיסור פחות חמור, אבל עדיין הוא חייב גם לבדוק ולבאר את כל החמץ. כדי שלא יבוא לאכול חמץ בפסח. הוא ביטל, מה זה יעזור שהוא ביטל? יש לו שם עוגיות, עלול בפסח לבוא ולאכול. לכן, גם מבטלים את החמץ, וגם בודקים ומבארים את החמץ. הזכרנו כבר קודם, בתחילת הדברים, שלא כל דבר הוא חמץ. אבק זה לא חמץ. אישה שרוצה לנצל את ההזדמנות של המעבר מהחורף לאביב, ולעברר ולנקות ולסדר, זה בסדר גמור. אבל צריך לדעת שמבחינה הלכתית, אין בזה בעיה בדברים שאין בהם ממשות של חמץ. יש מקומות שנכנס עליהם חמץ, וקשה להגיע עליהם. אז היום יש שיטות שונות, יש שואב אבק שניתן להכניס את החוד, ניתן להכניס את הקצה של השואב ולשאוב מאותם מקומות. יש חומרי ניקוי חריפים, כלל גדול צריך לדעת שכל חמץ שנפסל מאכילת הכלב, אין בו איסור של בל יראה ובל יימצא. לכן, אם יש חמץ שמתחבא באיזה מקום, יש נשים שטורחות ועמלות לנקות ולשפשף, כי קשה להוציא משם את החמץ. אם החמץ הזה ספג אל תוכו חומר ניקוי שפוסל אותו מאכילת הכלב, אין בו יותר איסור של בל יראה ובל יימצא.
והוא יכול להישאר בבית, גם לא צריך למכור אותו לגוי, כשהוא נפסל מאכילת הכלב. אם החמץ נמצא במקום שאי אפשר להגיע אליו בשום אופן, למשל רכב פרטי משפחתי, המושבים מחוברים לרכב עצמו, אבל ההורים יודעים שהם זוכרים שהילד לקח ביסלי והחדיר אותו אל מתחת הכיסא, שם בין המשענת לבין המושב יש איזה חור כזה, לא בכל מושב זה קיים, אבל יש ברכבים ישנים, הוא הכניס את זה לשם וזה נפל אל מתחת הכיסא. ברור להם שיש מתחת המושב של הכיסא חמץ, או אפילו פרוסת לחם. לא חייבים לפרק את המושב ולהוציא את הלחם הזה משם, מכיוון שמקום שאי אפשר להגיע אליו, די לו ביטול חמץ. מספיק הביטול שאמרנו, לא חייבים להוציא אותו משם. אם רוצים להחמיר וגם להכניס שם, להחדיר מעט חומר ניקוי חריף כדי שיפסול אותו מאכילת הכלב, שיעשו, אבל זוהי חומרה. מעיקר הדין גם אם יש שם לחם גמור. אבל זה נמצא במקום שכדי להוציא את המושב צריך לפרק את כל הברגים או לפרק הלחמות, דבר שוודאי לא יעשו אותו בפסח ואף אחד לא יגיע לשם. באופן כזה מספיק ביטול חמץ. בבית, באיזה מקום צריך לבדוק? כל מקום שעלולים להכניס בו חמץ. גם אם מדובר במדפים עליונים, חייב בדיקת חמץ בליל הבדיקה. לוקח את הנר ועולה על הכיסא ובודק. לא רק יעבור כך בסיבוב מהיר בכל הבית. יפתח את הארונות, יסתכל בפנים, יבדוק. יזהר כמובן משריפות וכדומה, אבל צריך לבדוק עם נר. מקום שבכל זאת הוא חושש משריפה, יכול לקחת פנס חשמלי במקום נר. לכתחילה נר. אבל אם יש מקומות שהוא חושש משריפה, יש אנשים שחוששים להיכנס לרכב עם נר דולק, בפרט רכב קטן, הוא חושש. יכול לקחת פנס ולבדוק את הרכב עם פנס. לאחר שמסיים לבדוק את כל הבית, יוצא לרכב ובודק עם הפנס. ולאחר שמסיים, כמו שהזכרנו, אומר את הביטול. ראינו שדבר שנפסל לאכילת הכלב, כלומר שלא רק בן אדם לא יאכל, אלא אפילו בעלי חיים לא יאכלו אותו, זה דבר שאין בו איסור של בל ייראה ובל יימצא. לכן, משחת נעליים למשל, אף על פי שידוע שיש בה חמץ גמור, מייצרים אותה מחמץ גמור, או חומרים שונים שיש בהם חמץ, איפור, נשים שרוצות להתאפר בפסח, אבל הן יודעות שבאיפור הזה מעורב חמץ. האם מותר להתאפר באיפור שהוא על בסיס של אלכוהול למשל? יש אלכוהול שהוא לא חמץ, אבל יש אלכוהול שהוא חמץ. האם מותר להשתמש בזה בפסח? הכלל הוא כך. דבר שנפסל לאכילת הכלב, גם אדם וגם בעלי חיים לא אוכלים אותו, אין בו איסור של בל ייראה ובל יימצא, מותר להנות ממנו, אבל אסור לאכול אותו. לכן, משחת נעליים, אמנם האדם נהנה מהמשחה הזו, האדם נהנה מהמשחה הזו בשעה שהוא מצחצח את נעליו, אבל זה דבר שהוא נפסל לאכילת הכלב. לכן מותר לצחצח נעליים בפסח גם בדבר שעשוי בוודאות מחמץ. מותר לאישה להתאפר בפסח גם מדבר שהוא עשוי בוודאות מחמץ, אבל לא לאכול. לכן שפתונים הם יוצאי דופן. שפתון שמורחים אותו על השפתיים, בדרך כלל גם מייצרים אותו עם טעם טוב, כדי שלא יהיה מאוס לאישה אם במקרה היא טעמה מהשפתון שלה. לכן שפתונים, מכיוון שעלולים לחדור אל תוך הפה, צריך להקפיד על שפתון כשר לפסח. יש היום חברות שייצרו שפתונים כשרים לפסח בהכשרים מהודרים. אבל שאר הדברים מותר מכיוון שנפסל לאכילת הכלב. מה קורה עם תרופות? תרופות בפסח. יש תרופות, יש כדורים שמייצרים אותם עם עמילן שעשוי מחמץ. יש הרבה תרופות שמייצרים את הכדורים, את הגלולות, מעמילן ש... עשוי מתפוחי אדמה, מעולם הצומח. אם זה עשוי מחמץ, מה הדין? בהלכה יש כמה דרגות של חומרת המחלה. חולה שיש בו סכנה, חולה שאין בו סכנה, ואדם שיש לו מחוש בעלמה, אדם שסובל ממחוש בעלמה. חולה שיש בו סכנה, כלומר שאם הוא לא ישתמש באותה תרופה, חייב בסכנה, עלול למות. חולה שיש בו סכנה, יש לנו כלל גדול, פיקוח נפש דוחה את כל התורה. אם כדי להאריך חייו של אותו אדם צריך לחלל שבת, אפילו אם כל ישראל יצטרכו לחלל שבת, וגדולי הרבנים בראשם חייבים, וזוהי מצווה, לחלל את השבת כדי להציל נפש. גם בפסח, אם
התרופה הזו נדרשת לאותו אדם, ואם הוא לא ישתמש באותה תרופה, עלול להגיע לסכנת חיים, בזה אין ספק שלא רק שמותר, חובה עליו ליטול את אותה תרופה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כתוב שאלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, רצון השם שאדם יחיה על ידי המצוות, רק יועיל לעצמו, ולא חלילה יגיע למצב של פיקוח נפש. לכן אם אפילו יש ספק סכנת חיים, אדם שמכיר את עצמו קיבל תרופה מהרופא, והוא יודע שאם הוא לא לוקח את התרופה, מגיע למצב שעלול להגיע לאיבוד הכרה, או כל סכנת חיים אחרת, אף על פי שיודע בוודאות שהתרופה הזו מכילה חמץ, מותר וצריך להשתמש בה בפסח. כמובן שאם יש תחליף, יש תרופות שיצרנים שונים מייצרים אותם, אצל היצרן הזה התרופה הזו היא חמץ, אצל היצרן האחר היא לא חמץ. באופן כזה כדאי לבקש מהרופא לשאול האם יש תחליף ולהשתמש בתחליף. מה הדין במצב שהאדם חולה בחולי שאין בו סכנה? הוא לא מרגיש טוב, שוכב במיטה, חום, אין בו סכנה, אבל לא מרגיש טוב. בזה תלוי באיזו תרופה מדובר. יש תרופות שיש בהם טעם, יש תרופות שאין בהם טעם. יש תרופות שיש בהם טעם טוב, כמו כדורי מציצה, סירופים למיניהם. אלה שיש בהם טעם טוב, חולה שאין בו סכנה, אסור לו להשתמש בתרופה שיש בה טעם בפסח, מכיוון שהוא נהנה מהחמץ. אבל אם זו תרופה שיש בה טעם מר, כמו שיש כדורי בליעה, אנטיביוטיקה וכדומה, מותר לבלוע בפסח, מכיוון שהוא לא מרגיש בהם שום טעם. יש כדורים תוססים שכשמניחים אותם בחצי כוס מים הם תוססים, ורק כך החולה שותה את אותה תרופה. אם לאחר התסיסה יש טעם טוב במים, חולה שאין בו סכנה אסור לו להשתמש בזה, כמו כדורים בטעם תפוזים וכדומה. אבל אם הטעם הוא מר ודוחה, מותר להשתמש. גם אם הטעם טוב, אבל על ידי שהוא יכניס לתוך הנוזלים האלה, או לתוך הסירופ הזה, דבר אחר שיש בו טעם רע, דבר שהוא לא מזיק לבריאות, אבל יש בו טעם מר, והוא מקלקל את הטעם, באופן כזה יהיה מותר להשתמש בזה בפסח, אפילו שזה חולה שאין בו סכנה, שגם אם הוא לא ייקח את התרופה הזו, הוא לא יבלע אותה, הוא לא ימות. אבל מותר לו להשתמש בתרופות שטעמן פגום. היום, לרוב התרופות, לרוב המכריע של התרופות, יש תחליפים קשרים לפסח. צריך רק ליזום, לפנות לרופא ולשאול. אקמול, סירופ אקמול לילדים, יש סירופ אקמול שהוא קשר לפסח, יש סירופ אקמול שהוא לא קשר לפסח. סירופ אקמול שיש בו סוכר בטעם פטל, בשנים הקודמות כך זה היה, צריך לברר מה קורה כל שנה מחדש, אבל עד השנה, אם יש בו סוכר, יש בו גם חומרים שהם חמץ. אבל אותם שאין בהם סוכר, כמו הטעם פירות, סירופ אקמול בטעם פירות, סירופ אקמול בטעם פירות שנותנים לילדים, הוא קשר לפסח. אבל תמיד טוב לשאול בכל שנה, לברר אצל הרופא, אצל הרוקח בבית המרקחת, מה קשר ומה לא. מכיוון שיש בו טעם טוב, צריך להקפיד. כמובן שמה יקרה בפסח עם הילד עם חום גבוה, ויש רק סירופ חמץ, ודאי שיתנו לו, לא יסכנו את חייו, ייתנו לו. חום גבוה זה דבר שיש בו סכנה, ודאי שנותנים. אבל מראש טוב להתארגן, להכין עוד מלפני הפסח סירופ אקמול שהוא קשר לפסח. אדם שיודע שנדרשים לו תרופות בפסח, ישאל את הרופא האם יש תחליף. אז נמצא, אם נסכם את הדברים כך, חולה שיש בו סכנה יכול להשתמש בכל תרופה, גם אם יחמץ גמור. אם יכול להשיג תחליף בלי להאריך את הזמן ולסכן את חייו, ודאי שזה עדיף. אבל מעיקר הדין מותר. חולה שאין בו סכנה, תלוי איזו תרופה שיש בה חמץ. אם היא תרופה שיש בה חמץ ויש בה טעם טוב, אסור לו להשתמש בה בפסח. אם אין בה טעם טוב, יש בה טעם דוחה, מותר להשתמש בה בפסח. או כמו כדורי בליעה, שהוא רק בולע אותם ממים, בזה מותר. יש שמקפידים לעטוף אותם באיזה דבר, כדי שהגוף, תוך כדי המעבר בבית הבליעה, לא ירגיש בזה בכלל. אבל מעיקר הדין, כדורים שאין בהם טעם, מותר לבלוע אותם עם מים. אם הוא סובל רק ממיחוש בעלמה, קצת כאבים וכו', זה ודאי שחשוב מאוד להימנע, רצוי מאוד להימנע, עם קצת כאבים ויש לו תרופה שיש בה חמץ, אפילו שאין בה טעם, טוב להימנע. אלא אם כן מגיע למצב שהוא ממש לא מרגיש טוב. נעבור כעת להלכות הכשרת הכלים לפסח. יש בתים שיש בהם מערכת כלים נפרדת לפסח, לפני הפסח מדיחים את כל כלי החול,
מכניסים אותם לארון, מוציאים את כל כלי הפסח, ויש להם מערכת כלים חדשה. זה ודאי טוב מאוד. אבל לא כל אדם יכול להרשות לעצמו דבר כזה. או גם אנשים שיש להם מערכת כלים לפסח, אבל לפתע, לפני פסח, האישה רוצה איזה כלי מהחמץ להשתמש בו לפסח. ובכלל, יש את מערכות הכלים של הבית, המטבח, הכיורים, התנור, הגז וכדומה, שגם אותם צריך להכשיר לפסח. הכלל הוא כך. הלכות הכשרת הכלים והגעלת הכלים הם לא קשים. אגב, פירוש המילה הגעלת כלים, בלשון הקודש, פליטת כלים. גועל פירושו פליטה. כשאדם אומר, זה מגעיל אותי, מה הוא מתכוון? אני מרגיש בחילה, הכל עולה ועומד לצאת. זה פירוש המילה גועל, לפלוט. הגעלת כלים, פליטת כלים. הכלל הגדול בהכשרת הכלים לפסח, כבולעו כך פולטו. לא רק לפסח, גם בכלים שהשתמשו בהם בבישול דברים האסורים באכילה, בישלו בשר בחלב ביחד, או בטעות, או אנשים שלא היו מקפידים על כך והתחזקו ביהדות ורוצים כעת לשנות את מערכת הכלים בבית. זה לא מסובך. כבולעו כך פולטו. כלומר, באותו האופן שבו הוא בלע את האיסור, או במקרה שלנו בלע את החמץ, כך הוא גם פולט. לכן, יש שיפודי מתכת שמשתמשים בהם לקציצות למשל. קציצות יש בהם פירורי לחם, זה חמץ. ורוצים להשתמש בשיפודים האלה או ברשתות שהשתמשו בהם לחמץ, רוצים להשתמש בהם בפסח. הכלל, כפי שראינו, כבולעו כך פולטו. איך הוא בלע? על ידי האש. גם הפליטה תהיה על ידי האש. גם הפליטה תהיה על ידי האש. איך? על ידי שיקחו את השיפודים האלה ויניחו אותם בלהבת אש, עד שהשיפוד יהפוך להיות אדום, שיהיו ניצוצות ניתזין ממנו. כלומר, כשאתה קצת דופק, יוצאים ממנו ניצוצות. כשהוא הופך להיות כמו גחלת כזו, הרי כל מה שבלוע בו נשרף לחלוטין. אבל סירים משתמשים בהם בנוזל, לא רק באש. תמיד יש אש למטה, אבל השתמשו בנוזל, כבולעו כך פולטו. הבליעה של החמץ הייתה על ידי נוזלים, על ידי מרק, בישולים וכדומה, גם הפליטה באותה צורה. לכן, אופן ההכשרה של סירים ומחבטות, לוקחים כלי גדול יותר, ממלאים אותו במים, ונותנים למים לבעבע, לרתוח עד שיבעבעו. ואז לוקח את המחבט, או את הסיר הקטן, לאחר שהוא רחוץ היטב, מכניס אותו פנימה, נותן לו שישהה בפנים והמים מבעבעים, מספיק דקה, רק שהמים יבעבעו, הביעבוע הזה פולט את כל מה שהוא בלע, ואז מוציאים, מדיחים במים קרים, זה לא חובה, אבל טוב להדיח במים קרים, כדי שהוא לא יבלע חזרה את הנוזלים שנמצאים שם, זה רק חומרה. מדיחים במים קרים ומניחים בצד, זה כבר קשר לפסח. לעומת זאת, סכום. יש משפחות שיש להם סכום לפסח, אבל לפסח הזה אמורים להגיע הרבה אורחים. ולא מעוניינים לקנות במיוחד עוד מערכת שתעמוד ללא שימוש. רוצים להכשיר מהחמץ. סכום, באיזו צורה הוא בלע? בדרך כלל, רוב הסכום משתמשים בו בצלחות, על השולחן. הוא בלע בכלי שני, גם הפלטה באותה צורה. אפשר לקחת את הסכום, להניח אותו, את כל המערכת של הסכום להניח, ולצקת עליו מים רותחים, למשל מהקומקום החשמלי, לאחר שהמים רתחו. אבל טוב יותר לקחת את הסכום ולהשליך אותו אל תוך המים הרותחים. כלומר, לקחת סיר, לתת למים שיבעבעו בסיר, לקחת את כל הסכום ולהשליך פנימה, כמו הגעלה שעשינו לסירים. מכיוון שיש דעות שונות לגבי אופן ההכשרה של הסכום, הטוב ביותר להכניס למים רותחים מבעבעים. אבל גם אם הניח את הסכום ויצק מים רותחים, גם בזה מכשיר אותם לאכילה. מה שדיברנו עד עכשיו זה נוגע לכלי מתכת. כלי מתכת הם בולעים, כבולעו כך פולטו. חרס גם בולע, אבל כלי חרס, לאחר שהם בלעו, היום לא רגילים להשתמש בכלי חרס. אבל אותם שמשתמשים בכלי חרס, לאחר שהם בלעו ברותחין, למשל אם יש סיר שעשוי מחרס, כמו בימים ההם, שבישלו בו, לאחר שהוא בלע, אי אפשר לגרום לו שיפלוט את מה שהוא בלע. לסיר חרס אי אפשר לגרום שיפלוט את מה שהוא בלע. לכן לחרס אין הכשרה לפסח. חייבים לקחת כלי חדש, כלי אחר. כלי זכוכית, יש בזה הבדלי מנהגים קיצוניים בין אשכנזים לספרדים. אצל האשכנזים מחשיבים את כלי הזכוכית
כמו כלי חרס. הרי הזכוכית עשויה מאפר. יש כלי פיירקס שמשתמשים בהם על האש ישירות, מבשלים בהם. כלי פיירקס, לפי האשכנזים, דינם ככלי חרס. אי אפשר להכשיר אותם. אבל הספרדים נוהגים כדעת השולחן ערוך, רבי יוסף קארו מחבר השולחן ערוך, שכלי זכוכית אינם בולעים כלל. ולכן, כלי זכוכית לא רק שניתן להכשיר אותם, אלא הם קלים יותר אפילו מכלי מתכות. לכן, בני עדות המזרח, ספרדים ובני עדות המזרח, יכולים לקחת כלי זכוכית מהחמץ, להדיח במים וסבון, וזה כבר קשר לפסח. הפורצליים, כמו הכלים האלה, הכלים האלה הרי הם כלי פורצליים. כלי פורצליים דינם ככלי חרס. לכן גם ספרדים לא יכולים להכשיר כלי פורצליים לפסח. אבל כלי זכוכית יכולים להכשיר אותם על ידי הדחה בלבד. לא רק כלי זכוכית כמו צלחות וכדומה, אלא גם כלי זכוכית שהשתמשו בהם על גבי האש. גם בזה די להם בהדחה וניתן להשתמש בהם לפסח. כלי עץ, כלי אבן וכלי פלסטיק דינם ככלי מתכות. כלומר, מגעיל אותם במים רותחים, מכניס אותם, הם פולטים במים הרותחים, ואז ניתן להשתמש בהם. היום, ברוב המועצות הדתיות והרבנויות השונות, נותנים את השירות הזה לפני הפסח, מכינים דוודים גדולים שיש בהם מים רותחים מבעבעים, כל מי שרוצה מגיע, יש מקומות שזה חינם, יש מקומות כמה שקלים, באזורים בריכוזים דתיים בדרך כלל יש דברים כאלה. אז אדם שלא רוצה להסתבך בבית, להכין הרבה כלים, בפרט אם מדובר בכלים גדולים שהוא רוצה להכשיר אותם, יכול להשתמש בשירות הזה של המועצות הדתיות. ניתן תמיד לברר בטלפון במועצה הדתית או ברבנות, באיזה מקום עושים את הכשרת הכלים כמה ימים לפני הפסח. נעבור כעת למטבח. הכשרת המטבח לפסח לא מסובכת יותר מדי. קל מאוד להתארגן לפסח. גם בזה יש כמובן חומרות, אבל אנחנו נדבר על עיקר הדין, לא נדבר על החומרה. אדם שרוצה ללכת על עיקר הדין ולהגיע לפסח כשר. המקרר, כמו שהזכרנו, הכלל הגדול בהכשרת כלים לפסח, כבולעו כך פולטו. המקרר הוא קר, קר לא בולע אף פעם, אין בליעה בקר. אז ממילא לא צריך להשתמש ברותחין כלל במקרר. בסך הכל לרחוץ אותו היטב, להפשיר את המקפיא, לנקות היטב, להדיח. הגומיות של המקרר ניתן להשתמש במברשות שיניים, אם יש חשש לפירורים שנכנסו פנימה. יש היום מכשירי קיטור, מי שיש לו דבר כזה בבית ורוצה להשתמש ולנקות בזה. אז אפשר לשאר עם קסמים, עם מברשות שיניים, עם שואב וכדומה. במידה ויש פירורים, אם רואים בעין רגילה שהכל בסדר, פותחים מעט, מסתכלים, רואים שהכל נקי, מספיק מים וסבון וזה הכל. חריצים שבכל זאת הוא חושש ומפחד, יש נשים שגם לא רגועות, אז אפשר להרגיע אותם על ידי שיתנו שם מעט חומר ניקוי חריף, שזה פוגם ופוסל אותו מאכילת הכלב. ראינו דבר שנפסל מאכילת הכלב, אסור אמנם לאכול אותו, אבל אין בו את האיסור של בל ייראה ובל יימצא. השיש והכיור מנקים אותם היטב ויוצקים מים רותחים מקצה לקצה. כלומר, לא רק יוצקים כאן ונותנים למים שהתפשטו, שהרי כשהמים נעים הם מתקררים. אבל אפשר לקחת קומקום חשמלי, להרתיח מים, וכשהמים מבעבעים, כן, כמובן נתק מהחשמל, כשהמים מבעבעים, לעבור על השיש ולערות על השיש את המים הרותחים האלה. זוהי הכשרה שגם אם קציצה רותחת נפלה על השיש והשיש בלה משהו, אז עשינו כאן עירוי מכלי ראשון. יש שמחמירים לצפות בכל זאת את כל השיש בנייר כסף, עווה. מי שרוצה להחמיר, יחמיר, אבל מעיקר הדין, באופן כזה, השיש כשר לפסח. רק חשוב להימנע שבפסח עצמו לא יגעו מאכלים רותחים בשיש. מאכלים קרים לא נורא כי הם לא בולים. אבל מאכלים רותחים שלא יגעו בשיש, על אף העירוי שעשינו, טוב יותר שלא יגעו מאכלים רותחים בשיש עצמו. גם הכיור, לאחר שרחצו והדיחו אותו היטב, יוצקים עליו מים רותחים עד כמה שהיד מגעת להגיע שם ולהערות. באופן כזה גם הכיור כשר לפסח. גם בזה יש מחמירים. קונים קיור פלסטי עם נקב למטה, מניחים אותו בתוך הקיור הרגיל, ובזה משתמשים בפסח. זוהי חומרה, מעיקר הדין לא צריך. עצם העובדה שלקח מים רותחים ויצק אל תוך הקיור, זה כבר מכשיר אותו לפסח. הגז, לאחר שמנקים את הגז היטב היטב,
מפרקים את החצובות, אלה הברזלים של הגז והראשים של הגז מפרקים, מנקה אותם היטב היטב, יש היום תכשירים טובים כמו מסירי שומנים וכדומה, שהם טובים לניקוי, אבל הם לא מוציאים את מה שבלוע בפנים. לכן, החצובות האלה, מגעיל אותם במים רותחים, לוקח סיר ממלא, מכניס את החצובה, אם היא לא נכנסת כולה בפעם אחת, רק שלושת רבעי, אז הפעם שלושת רבעי שוב הופך, ועוד פעם שלושת רבעי, עד שזה פולט. זה לא כמו טבילה במקווה, שצריך שהכל יהיה בפעם אחת. כל האדם או כל הכלי שמטבילים אותו במי המקווה, צריך שכולו יהיה, ולא חלק כן, וחלק כך וחלק. כי שם זה עניין של טהרה. פה זה עניין של פליטה. אז ברגע שמכניסים, ואחר כך שוב את החלק האחר, גם זה טוב. אם אין אפשרות כזו לבצע הגעלת כלים, די בעירוי ברותחין. לוקח את החצובה, מניח אותה על השיש, לוקח קומקום של מים רותחים כשהם מבעבעים, ויוצק, ושוב הופך ויוצק מהצד השני, גם באופן כזה הוכשר לפסח. יש שמקפידים לאחר מכן לקחת נייר כסף ולצפות את החצובה. לוקחים את הראש, לא את כל הראש, הרי יש את הנקבים של הגז, אבל את החלק העליון, אם הוא מתפרק, לוקחים אותו, מצפים אותו בנייר כסף, ואז מחזירים אותו שוב. מי שרוצה להחמיר, שיחמיר. אין גבול לחומרות בפסח. וכתוב בהלכה, שאומנם יש מקומות שלא לא טוב להחמיר, ואדם שמחמיר נקרא חסיד שוטה, זה עושה טיפשות. בפסח לא לועגים על מי שמחמיר. כך כתוב בהלכה, שבפסח לא לועגים על מי שמחמיר, כי לפסח יש את היוקרה שלו. אבל מצד שני, האדם גם לא צריך יותר מדי להסתבך ולהלחיץ את עצמו. בפרט בית שהולך ומתחזק ביהדות, מתחזק בתשובה, לא רגילים לחומרות האלה. אם פתאום יעמיסו עליהם יותר מדי, יקרסו. אז תמיד הכלל בהתחזקות בעבודת השם, לדעת מה עיקר הדין ומה החומרה. זהו חכם המכיר את מקומו. לא צריך לקפוץ לחומרות גבוהות. להתחיל בעיקר הדין. די שיקפידו על עיקר הדין, זה כבר טוב מאוד. יעלו ממדרגה לדרגה, ירצו להוסיף על עצמם חומרות, יחמירו. אבל הכל בעיתו ובזמנו. בפרט, אם יש בבית אחד מבני הבית שמתחזק. ולא כל בני הבית מקפידים. היום אנחנו בארץ, יש תנועת תשובה אדירה, הרבה אנשים חוזרים בתשובה, מתחזקים. לפעמים איזה צעיר מבני הבית, צעירה, בחור, בחורה, ובאים הביתה, ומבקשים מבני המשפחה שילכו לקראת. הכלל הגדול בזה תמיד, אסור לאותו אדם שיתחזק לבוא ולנהל את המשפחה. לבוא ולהכתיב להורים איך הוא רוצה שהבית ייראה מהיום והלאה. זה ביתם של ההורים וזכותם להניג את הבית כפי שהם רוצים. הוא יכול לבוא עם שאלה. למדתי כך וכך, חשוב לי כך וכך. אתם מוכנים? ישאל בעדינות נפש, ברכות. אם מעוניינים, קל להם, מסתדר להם, מעוניינים ללכת לקראתו, טוב מאוד. אם אומרים לו לא, זה לא, לא, לא טוב לנו, אז שיחמיר לעצמו. כמובן שלעצמו זכותו לעשות מה שהוא רוצה, ולעצמו יכול לקחת לעצמו את הדברים ולסדר את ההלכה, אבל גם בדברים שהוא עושה אותם לעצמו, ייקח את ההלכות ולא את החומרות, כדי לא להכביד, אם זה בא על חשבון אחרים, מאוד ייזהר שלא להכביד עליהם, זה הכלל. התורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. כך כתוב בפסוק. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. זו דרכה של תורה, דרכי נועם ודרכי שלום. אותם שהולכים בדרך אחרת, זה לא דרכה של תורה. אם על ידי מהומות וכעסים ועצבים מנסים להכניס כל מיני דינים והלכות וחומרות לבית, זה ודאי לא דרכה של תורה. אין שום יותר לעבור על הלכות כיבוד אב ואם כדי להכניס איזו הלכה אחרת כשהוא רוצה שהם יעשו. לעצמו שיעשה מה שהוא רוצה. גם הם כהורים, אין להם רשות לומר לו, אנחנו רוצים שתחלל שבת. כתוב בתורה, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם. מדוע יש את החיבור הזה? לומר, איש אמו ואביו תיראו. האדם מצווה בכבוד במורה ההורים. אבל, ואת שבתותיי תשמורו. זה לא אומר שאם אומרים לך לחלל שבת, אתה צריך לשמוע עליהם. למה? שאתה והוריך חייבים בכבודו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שנאמר בסוף הפסוק, אני השם. אבל זה בדברים שהם מתערבים לך בחיים. אבל כל זה במה שהם דורשים ממך לעבור איסור. אבל באותה מידה אתה גם לא יכול לבוא ולהכתיב להם ולדרוש מהם ולהלחיץ אותם בדברים שלא נוח להם לעשות. אתה יכול לשאול אם הם מעוניינים לעשות, אם רוצים ללכת לקראתך, אדרבה. אבל אם לא, ודאי שאי אפשר לנהל להם את החיים, אלא אדרבה. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. דרכה של התורה דרכי נועם, אם לא הולכים בדרך הזו, זה לא דרכה של תורה. אבל כשהולכים בדרכה של תורה דרכי נועם, אז אדרבה, רואים שעל ידי התורה האדם מתנהג על פי הדרכה של התורה, יודע מה זה כיבוד הורים ברמה הרבה יותר גבוהה מלפני כן, ההנהגה שלו שונה, אז הכל עולה ומתרומם
לדרגה אחרת לחלוטין. גם ההורים עצמם בדרך כלל אדרבה שמחים, שמחים לשתף פעולה. רק האדם לא אוהב שבאים ומכתיבים ומלחיצים אותו, זה טבעי שאדם לא אוהב את הדבר. לגבי התנור, תנור אפייה, הטוב ביותר הוא לא להכשיר תנור אפייה לפסח, מכיוון שההכשר הוא לא חלק לכל הדעות. אבל אם בכל זאת רוצים להכשיר תנור אפייה לפסח, הדרך הוא כך. ראשית מנקים אותו היטב היטב. בחורים, בסדקים, כל פירורי החמץ, לפעמים יש חיבורים שונים לנקות היטב, יש חומרים היום, חומרים טובים, חומרי ניקוי שניתן באמצעותם להשתמש, לנקות את התנור היטב. לאחר שמנקים את התנור היטב, לא משתמשים בו במשך 24 שעות, ואז כל החמץ שבלוע בו מקבל דין של נותן טעם לפגם, כלומר טעמו נעשה פגום. לאחר 24 שעות שהתנור עמד בלי שימוש, מפעילים אותו ריק על החום הכי גבוה במשך שעה, ואז כל החמץ שבלוע בו נשרף. מדוע לא רצוי לעשות כך לכתחילה? מכיוון שיש דעות שהתנור דומה לשיפודים, שצריך ללבן אותו עד שיהיה אדום, ואף פעם אי אפשר להגיע לרמה כזו בתנור חשמלי, אם תגיע לרמה כזו על ידי ברנר, אתה תהרוס אותו, תשרוף אותו, תתיך אותו, זה לא שייך. אבל מעיקר הדין, אפשר להכשיר בצורה כזו את התנור. זה לגבי התנור עצמו. תבניות, בכל מקרה צריך לקנות תבניות חדשות, אי אפשר להכשיר אותן, כי הן, התבניות, חייבות ליבון באש, ותבניות אי אפשר ללבן באש. השולחן שאוכלים עליו, מנקים אותו היטב היטב. בדרך כלל ברוב הבתים, אין מגע ישיר בין אוכל חם לבין גוף השולחן. ויש בדרך כלל מפות, שעווניות וכדומה, שמניחים אותם על השולחן. שולחנות כאלה, די להם בניקוי. שערי כלל גדול הוא, כל מה שראינו עד עכשיו לגבי ההכשרים, זה דווקא אם השתמשו בחם, אבל אם השתמשו בצונן, דבר קר הוא לא בולע. קר לא בולע ולא פולט, מלבד כלי חרס שהם יוצאי דופן. אבל שאר הדברים לא בולעים ולא פולטים בקר, בצונן. לכן השולחן די לו בניקיון באלמה. טוב להחמיר, אם יודעים שהשתמשו בשולחן מדי פעם במאכלים חמים ללא מפה, אז טוב להחמיר בשולחנות כאלה שהשתמשו במאכלים חמים ללא מפה, לקחת מים רותחים ולצקת על השולחן, כמו על השיש. אבל ב-99% מהמקרים אין צורך לעשות את זה בשולחן, כי בדרך כלל אין מגע חם בין האוכל לבין השולחן, ממילא הוא לא בלע חמץ, אז די בניקיון, במים קרים, וזה הכל. מיקרוגל, כמו התנור, טוב לא להכשיר אותו לפסח, למצוא דרכים חלופיות בפסח. אבל אם רוצים להכשיר בכל זאת את המיקרוגל, וזה נכון, לא רק לפסח, אלא גם אם יש מיקרוגל חלבי ורוצים להשתמש בו לבשר, או מבשר לחלב, לא כדאי. טוב שיהיה בבית מיקרוגל חלבי ומיקרוגל בשרי. או אם משתמשים רק בבשרי, אז רק בשרי, משתמשים רק חלבי, לפי רוב השימוש בבית. אבל לא כדאי להפוך מזה לזה ומזה לזה. אבל אם בכל זאת רוצים להכשיר, דרך ההכשר הוא כך. לוקחים כוס מים, מניחים בתוכו חומר ניקוי חריף שלא יוצר קצף כשהוא רותח ומבעבע. ונותנים למים האלה שירתחו, מפעילים את המיקרוגל, הוא מרתיח את המים, ואז העדים יוצאים, מתפשטים על כל חלקי המיקרוגל, והם בעצם עושים כעין הגעלה, פולטים את כל מה שנמצא בדפנות של המיקרוגל. אבל כאמור, לכתחילה עדיף לא להכשיר מיקרוגל. יש שמשתמשים תמיד במיקרוגל רק בכלים סגורים. לוקחים כלי סגור, הרמטי, ורק אז משתמשים. באופן כזה המיקרוגל לא בולע מהמאכלים שנמצאים בפנים. אז המיקרוגל הזה הוא לא חלבי ולא בשרי, לא חמץ ולא כשר. הוא בסדר, אפשר להשתמש בו לכל דבר. אם הוא סגור הרמטי, באופן שאין העדים יוצאים כלל מתוך הכלי הזה. אבל בדרך כלל לא כך משתמשים במיקרוגל, והעדים כן יוצאים. כשהעדים יוצאים, אז ההכשר הוא כך על ידי שלוקח כוס מים, חצי כוס מים, מניח בתוכו חומר ניקוי חריף שלא יוצר קצף, ומרתיח במשך כמה דקות טובות, שיהיה בפעולה של רתיחה, עד שהעדים ממלאים את כל המיקרוגל, והם שיוצרים את המעין הגעלה של המיקרוגל. כל מה שדיברנו עד עכשיו, זה באופן שזה מיקרוגל רגיל. אבל אם יש שם גופי חימום, זה כבר דין אחר. מדיח כלים חשמלי, לאחר שמנקים אותו היטב היטב, ורואים שאין שם שום שאריות של מזון, של חמץ,
בשום מקום, מפעילים אותו עם חומר ניקוי חריף על ריק. ואז המים הרותחים שבתוכו, כן, בדרגת חום גבוהה מאוד, המים הרותחים שבתוכו מבצעים את פעולת ההגעלה עם חומר הניקוי החריף. מכיוון שהמים שם לא ממש מבעבעים, לכן חשוב שזה יהיה יחד עם חומר ניקוי חריף, כדי שהניקיון יהיה טוב. כמובן לא חומר ניקוי חריף שיקלקל את המערכת, אבל חומר ניקוי שניתן באמצעותו להשתמש. אם אין חומר ניקוי חריף, אפשר להשתמש בחומר הניקוי הרגיל של המדיח עצמו. אבל להניח אותו בחום הכי גבוה שאפשר, כדי שכך יבצע את ההגעלה בפעולה הכי טובה כאשר הוא ריק. נעבור להלכות של ליל הסדר. שנה של ליל הסדר חל במוצאי שבת. יש כמה פרטי דינים מיוחדים לשנה הזו יותר מכל שנה אחרת. ראשית, כמובן שאי אפשר לשרוף את החמץ ביום של ליל הסדר, בבוקר, כמו בכל שנה. ביום י' ד' בבוקר שורפים את החמץ. אבל השנה, י' ד' בבוקר, שבת, אי אפשר לשרוף את החמץ. גם אי אפשר לבדוק את החמץ בליל שבת. לכן בודקים את החמץ ביום חמישי בלילה, שזה ליל י' ג' בניסן, מבטלים את החמץ, כמו שהזכרנו קודם. ביום, בבוקר, שורפים את החמץ, כמו בכל שנה, לא ממתינים עד הצהריים, אפילו שמותר לאכול חמץ בכל יום שישי. אבל מה שרוצים לשרוף, שורפים כבר בבוקר, כדי שלא יטעו בשנים האחרות. אז מקפידים לשרוף גם את החמץ בבוקר, כמו שראינו שחמץ נאכל כל ארבע, תולין כל חמש, שורפים בתחילת שש. כלומר, נאכל כל ארבע, כל השעה הרביעית, מתחילת היום, מעלות השחר, מותר לאכול את החמץ עד אז, כל ארבע השעות הראשונות. תולין, כמו תלוי באוויר, לא שורפים ולא אוכלים, אבל מותר ליהנות, לתת לבעלי חיים או למכור למי שאינו יהודי, בשעה החמישית מתחילת היום, ושורפים בתחילת שש. כך נאמר במשנה במסכת פסחים. ובלוחות שנה, כמו שהזכרנו, יש בכל שנה את הזמנים שצריך לעקוב אחריהם ולראות מתי זמן אכילת חמץ, סוף זמן האכילה, ומתי זמן הביעור של החמץ, השריפה של החמץ. מי שרוצה לשרוף בבוקר השקם רשאי, העיקר שלא לאחר יותר מדי. יום שישי, אוכלים חמץ כרגיל. הבעיה היא מה עושים בשבת עצמה. נפרט את הבעיות שיכולות להתעורר. ראשית, אכילת הלחם. הרי בכל שבת בסעודה הראשונה ובסעודה השנייה, צריך כל אדם לאכול פת, לאכול לחם, לברך ברכת המזון. סעודת ליל שבת, זוהי הסעודה הראשונה, סעודה שאוכלים ביום שישי בערב בליל שבת, וסעודה שנייה, יום שבת בבוקר. יש גם סעודה שלישית אחר הצהריים שטוב לאכול אותה עם לחם בכל שבת. אבל לא חובה, אפשר עוגות, אפשר פירות. מה עושים כעת בשבת הזו? בעיה שנייה שמתעוררת, הסירים, אסור להדיח את הכלים ולהכין מיום שבת ליום חול. וכשמבשלים מאכל חמץ בשבת, איך ידיחו את הכלים? ישאירו אותם כך מלוכלכים עד אחר הפסח? זה לא שייך. אז מה עושים? יש בזה כמה פתרונות. אנחנו נאמר את הפתרון הפשוט ביותר והנוח ביותר. הטוב ביותר הוא כך. ביום שישי, להתארגן לקראת השבת עם כלים חד פעמיים. יאכלו את סעודות השבת בכלים חד פעמיים. ואז, כל החמץ שבבית, שורפים אותו ביום שישי. לא משאירים חמץ בכלל לשבת, מלבד כמה פיתות. לפי המספר הסביר שיודעים שבני המשפחה יצטרכו לאכול שיעור, כל אחד, מה שמשארים, שאמורים לסיים את הפיתות האלה בשבת. קונים כמות כזו סבירה של פיתות, אפשר גם חלות, אבל עדיף פיתות כי הם לא מתפוררות, הפיתה אינה מתפוררת כמו החלה. תלוי גם אם יש ילדים בבית, אין ילדים בבית, מי יכול להשגיח ומי לא. אבל אפשר גם בפיתות. מבשלים את האוכל לשבת, אוכל כשר לפסח, בכלים של פסח, כי המטבח כולו כבר מוכשר. את הפיתות מניחים על השולחן שרוצים לאכול, שם מניחים פיתות, זה החמץ היחיד שנשאר להם בשבת. אבל כל השאר, כל הבית הכל כשר, שרפו את כל החמץ, מה שרוצים למכור, שמו בארון, מכרו לגוי, אין שום חמץ מסתובב בבית בפסח. מלבד הפיתות האלה זה החמץ היחיד. המטבח כולו כשר לפסח, וגם האוכל כשר לפסח. כשרוצים להגיש לשולחן, לוקחים כלים חד פעמיים, שהם כלים נקיים, יוצקים את המאכל שהוא כשר לפסח, מהסירים
לצלחות האלה, מגישים לשולחן, ורק שם זה הופך להיות חמץ, כי רק שם יש פיתות. ואז בליל שבת, שהוא עדיין לא חג הפסח, כי פסח מתחיל רק מוצאי שבת, ליל הסדר. ליל שבת, מקדשים כרגיל, נותנים ידיים, ברכים המוציא לחם מן הארץ, אוכלים, סעודה רגילה. ברכת המזון, בבוקר, אחרי התפילה בבית הכנסת, צריכים להתפלל מוקדם. מכיוון שסוף זמן אכילת חמץ הוא מוקדם. הרי יום שבת זה יום ערב פסח, שבשעה מוקדמת כבר אסור לאכול חמץ, כבר משעות הבוקר אסור לאכול חמץ. אבל יש כמה שעות עדיין שמותר לאכול חמץ, מעלות השחר, יש לנו את הארבע שעות הראשונות, שכפי שהזכרנו כל שנה צריך לבדוק באיזו שעה זה סוף זמן אכילת חמץ. מתפללים מוקדם יותר, מזדרזים בתפילה, לא מעריכים הרבה עם שירים ופיוטים וכדומה, גם קריאת התורה מזדרזים, מגיעים הביתה, מקדשים, מיד צועדים, אוכלים שוב את הלחם עם האוכל שהוא כשר לפסח, אבל כשהוא מגיע לשולחן הוא הופך להיות חמץ, כי יש שם דברי חמץ, מברכים ברכת המזון, מפנים את כל הקערות והצלחות החד פעמיות, כל מה שהגישו לשולחן, את הכל משליחים באשפה שבחוץ, עם שאריות, אם נשאר לחם, עדיף שלא יישאר. אבל אם נשאר לחם, גם אותו משליחים בפח ההשפעה שבחוץ, כך שלהם אין, זה הפקר גמור, אין שום קשר. מסיימים, אומרים את הנוסח של הביטול חמץ, שאומרים אותו לאחר, אמנם כבר אמרנו אתמול, בשריפת חמץ, אומרים את הנוסח של הביטול, אבל מה אומרים? שמה שלא ראיתי, התבטל, כי עדיין יש להם בבית, זה לא כמו כל שנה שאומרים מה שראיתי ולא ראיתי. אלא, כמו שפירטנו קודם לכן, כל זמן שיש חמץ בבית, אי אפשר לומר, מה שראיתי ולא ראיתי, את הכל אני מבטל. אלא רק מה שלא ראיתי אני מבטל. אבל בשבת בבוקר, לאחר ברכת המזון, מבטלים את כל החמץ, מה שראיתי, מה שלא ראיתי, ואת השאריות של הלחם, כמו שהזכרנו, משליחים לפח ההשפעה, בתוך איזה שקית, או אפילו אם רוצים, יש בתים שאין להם פח השפעה חיצוני, הכל נמצא בתוך הבניין. באופן כזה, ניתן לקחת את השאריות, ואפילו להשליך לאסלף, על פי שכל השנה מקפידים מאוד בכבוד הלחם, אבל כאן שיש מצווה מן התורה לבאר את הלחם, את כל השאריות האלה אפשר לפורר אותם ולהשליך אותם באופן שכשמגיע הזמן איסור חמץ, אין להם חמץ בבית. סעודה שלישית, עושים או עם פירות או עם מצות מבושלות ומתוגנות שהכינו אותם מלפני השבת. אפשר לקחת מצות, לתגן אותם, כל זמן שהמצה יש בה שיעור של כזית, אז יש בה ברכת המוציא. מצה שתגנו אותה גם בפסח, לקחו מצה ותגנו אותה. כל זמן שיש בה שיעור כזית, מברכים עליה מוציא לחם מן הארץ. אם אין בה שיעור כזית, שזה 27 גרם, ותגנו אותה או בישלו אותה, היא יורדת לברכת מזונות. כל השנה מברכים על המצה בורא מיני מזונות, אבל בפסח זה הלחם. בשבת, בסעודה שלישית, אין לחם אחר. אז כבר אפשר לברך על המצה המוציא לחם מן הארץ, אבל שוב, מצה מתוגנת או מבושלת. שהרי מצה שהיא לא מבושלת או מתוגנת, אסור לאכול אותה ביום ערב פסח. וגם אז, בסעודה שלישית, השתדלו לאכול קצת מוקדם, כדי שיכנסו בליל הסדר לסעודה, כאשר האדם תאב לאכול. נוהגים כל ישראל שהבכורות, כל מי שהוא בכור זכר, בן, מתענה בערב פסח, תענית, אבל בפועל לא מתענים, אלא פודים את הפדיון על ידי שמשתתפים בסעודה של סיום מסכת, ברוב בתי הכנסת בערב פסח, לאחר התפילה עורכים את סיום מסכת, וממילא כל מי שמשתתף שם יכול גם לאכול, הוא משתתף בסעודת מצווה, אז העניין של התענית בטל. השנה לא עושים את זה בשבת, מקדימים את זה לפני כן ליום חמישי. אז עושים את מי שצם צם, אבל בדרך כלל, כמו שאמרנו, לא צמים, אלא עושים רק את הלימוד של סיום מסכת עם סעודה, אפילו עוגות וכדומה מביאים שם ואוכלים כל אחד כזית ממי שבחור. כל מי שבחור אוכל שם כזית ובזה יוצא ידי חובה. נעבור כעת לדיני ליל הסדר. לפני הסדר מכינים את הקערה של ליל הסדר. הקערה של ליל הסדר מסודרת על פי הקבלה, על פי מבנה של 10 ספירות. בתוך הקערה כדאי שיהיו כל ענייני הסדר. לפי הארי הקדוש, מסדרים כך. לוקחים 3 מצות שנאפו בעבודת יד. יש הבדלי מנהגים בין העדות השונות איך לאפות את המצות. מנהג האשכנזים לאפות מצות דקות כמו נייר,
משום שחוששים שבמצה עבה אולי בפנים לא יאפה מספיק, והמצה עלולה להחמיץ. מנהג הספרדים שאופים מצות עבות יותר. אלה מצות כפי מנהגי הספרדים. לוקחים שלוש מצות ומניחים אותם בקערה. בוחרים שלוש מצות יפות, מניחים אותם בקערה. אלה מצות כפי מנהג הספרדים, שהן רכות יותר, עבות. מדוע שלוש מצות? בדרך כלל בשבת יש לנו שתי חלות. בליל הסדר שלוש מצות. מכיוון שמצה אחת, כשמגיעים ליחץ בסדר של ליל הסדר, חותכים את המצה האמצעית, מכיוון שדרכו של עני לאכול חצאים. העני לא יכול להרשות לעצמו לקנות כיכר שלם, כדרך העניים במשך כל הדורות. אז הוא קונה חצי כיכר, כמו שעד היום יש חנויות במקומות ישנים, שאפשר להשיג חצאי כיכר לחם, אנשים מבוגרים או עניים, קונים חצאי כיכר. לכן חוצים את המצה האמצעית, כדי שנהיה כדרכו של עני שאוכל פרוסה, חצי כיכר. אבל מצד שני, הרי צריך שתי מצות שלמות. לכן לוקחים שלוש מצות. מניחים אותם בקערה. על פי תורת הסוד, שלושת המצות האלה הם כנגד שלושת הספירות העליונות, חוכמה, בינה ודעת. לכן מניחים אותם בראש הקערה, למעלה. מצד ימין של הקערה מניחים זרוע צלויה. זה יכול להיות זרוע של כבש, יכול להיות של עוף. אם כבש צריך שיהיה בהכשר מהודר, או של עוף. יש שמקפידים דווקא על כבש, מכיוון שהזרוע היא זכר לקורבן פסח. הרי בליל הסדר היו אוכלים כבש אחד, שהוא מקורבן חגיגה. חלק ממנו מקריבים על המזבח, אבל השאר היו עושים את עיקר הסעודה על קורבן חגיגה. חגיגה מלשון חג, חג מלשון מחוגה, שזה חוזר על עצמו בכל שנה ושנה. חג וחוזר. קורבן חגיגה, קורבן שהיו מקריבים אותו בבית המקדש, חלקים ממנו ואחר כך סועדים את הבשר עצמו בליל הסדר היו אוכלים. זה היה עיקר הסעודה. בסוף הסעודה היו אוכלים קורבן פסח, כל אחד רק הזית לבד. כזית בלבד, כל אחד היה אוכל רק הזית. ומכיוון שבכבש יש הרבה כזתות, היו כמה משפחות מנויות יחד על כבש אחד, ומחלקים בין כולם, היו צולים אותו באש. צלי אש כתוב בתורה, ולכן נוהגים לצלות את הזרוע ולא לבשל. מדוע דווקא זרוע? אפשר גם איבר אחר. אבל מעדיפים את הזרוע על שם בזרוע נטויה. הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל מצרים בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. זרוע זה מראה עוצמה, לכן דווקא זרוע. אם מדובר בעוף, לוקחים את הכנף, שזה בעצם הזרוע. יש שלוקחים חלקים אחרים, זה גם בסדר. אבל זרוע זה החלק הקדמי, כמו היד של הבעל חיים, או אצל הכבש, אז הוא הרגל הקדמית, אחת משתי הרגליים הקדמיות. מצד שמאל של הקערה, ביצה. הביצה היא זכר לקורבן חגיגה. מצד ימין, זרוע כנגד קורבן פסח, רק זכר, וזה זכר לקורבן חגיגה. מדוע דווקא ביצה? מכיוון שאנחנו מרמזים על חורבן בית המקדש. אבלים אוכלים בדרך כלל ביצים, דבר שהוא עגול, עדשים, ביצים, לרמז לאבל שגלגל חוזר בעולם, שלא יצטייר יותר מדי, זה דרך העולם, גלגל חוזר, זה נולד, זה נפטר, זה דרכו של עולם. לכן זה מאכל אבלים. ליל הסדר זה זמן של חירות, אבל מרמזים על חורבן בית המקדש, שאין לנו היום קורבן חגיגה על ידי שמניחים את הביצה בקערה. הזרוע ומהביצה שמשני הצדדים של המצות, הם מרמזים על שתי הספירות, חסד וגבורה, ימין ושמאל. באמצע ספירה תפארת. זה המרור, החסה, שאוכלים זכר למרור שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים. למטה מהמרור הזה, יש עוד הפעם מרור. אלה שנוהגים לאכול חזרת, שזה עשוי מהסלק המעורב עם החרין, החריף, הם מניחים בצלחת אחת חסה, בצלחת שנייה חזרת. אבל אצלנו נוהגים להניח חסה וחסה. מדוע פעמיים חסה? לפי הקבלה צריך את הפעמיים מצד הספירות. אבל זה אותו דבר פעמיים, כי הרי פעמיים אוכלים מרור בליל הסדר. פעם אחת אוכלים מרור לבד, כזית חסה שזה 19 גרם, ואחר כך אוכלים מצה עם מרור, כמו שנראה בהמשך, חסה עם מצה. אז לכן יש לנו מרור שהוא ספירת תפארת, ולמטה ממנו מרור שהוא ספירת יסוד. אותם שאוכלים חזרת, אז שמים חזרת, אבל זה על אותו עיקרון. מצד ימין למטה יותר, כאן הספירות נצח והוד,
ספירת נצח זוהי החרוסת. איך מכינים את החרוסת? לא מסובך. גם אנשים שבמשך כל השנים לא עשו את הסדר כהלכה ורוצים לעשות את הסדר כהלכה, לוקחים אגוזים, שקדים, תמרים, צימוקים, פירות שונים שעם ישראל נמשלו להם בתנ"ך, קודשים את כולם יחד, מערבים אותם, ואז יוצקים עליהם יין. כאן היין שיצקנו כבר נספג, אבל לפני כן עדיין לא הרבבנו את ה... לא שצריך להרבב את זה דווקא שם, רק רציתי שיראו את היין שצף, לכן אפשר לראות כאן למטה עדיין את היין. מכינים עוד מלפני ליל הסדר, מכינים, מערבבים, קודשים את הכל. יש כאלה שתוכנים בבלנדר או במתחנה, יש כל מה שנמצא כאן. כאן יש שקדים ואגוזים שנרכשו מהחנות כאשר הם כבר תכונים. כמובן שצריך שיהיה כשר לפסח. זה לא כשר לפסח, כי אנחנו לא בפסח. אבל אם קונים תכון, צריך שוודאי יהיה כשר לפסח. גם בלא תכון, ראוי להקפיד שלא יתערבב ולא יהיה בסקים עם דברים אחרים. ומערבבים עם יין. מדוע עם יין, ודווקא יין אדום? שוב, כל החרוסת היא זכר לטית. כל החרוסת היא עשויה מעין טית. לכן נוהגים להניח בחרוסת גם מעט קינמון, זנגביל תחון. אלה דברים שהם דומים לקרשים. וגם לאחר התחינה, אם התחינה היא לא דקה מדי, רואים בהם כמין פירורים, כמו תבן. כל זה זכר לטית שהיו אבותינו במצרים משועבדים, ותורחים ועמלים בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. החרוסת מונחת בצד ימין, והכרפס מצד שמאל, נצח והוד. אלה כמו שני הרגליים בגוף האדם. גם גוף האדם בנוי על פי העיקרון הזה. ראש יש בו את חוכמה, בינה ודעת. הזרועות משני הצדדים חסד וגבורה. החזה תפארת. הרגליים נצח והוד. ומקום הברית זוהי ספירת היסוד. עטרת היסוד, העטרה, זוהי ספירת מלכות, הספירה הרביעית. כאן בקערה, זוהי הקערה עצמה. הקערה עצמה היא עטרת היסוד, זוהי ספירת מלכות. לכן, על פי הארי הקדוש, על פי הקבלה, זוהי צורת הקערה. ליל הסדר נקרא ליל הסדר מכיוון שהוא מסודר על פי סדר מסוים. רוב העדות נוהגות לומר או אפילו לשיר את הסדר שמנוסח על פי הקיצור במילים קדש ורחץ, כרפס יחץ, סידרו גם בחרוזים, קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה, מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצה. זה הסדר. קדש, בתחילה, מקדשים על היין. יש לנו ארבע כוסות לשתות בליל הסדר, כנגד ארבע לשונות של גאולה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לישראל, והוצאתי אותם מעבודתם, וגאלתי אתכם וכו'. אז שם כתוב, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. הרבה עדות נוהגות להניח כוסו של אליהו, כוס גדולה יותר, שזה מרמז על אחרית הימים. לא שאליהו נביא בה בפועל ושותה מהכוס בליל הסדר, אבל זה מרמז על אחרית הימים, מרמז על הגאולה. כמו שנגאלנו ממצרים, בניסן נגאלו, בניסן עתידין להיגאל. זה כנגד כנגד הלשון החמישית שיש. יש והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, ויש לשון חמישית והבאתי. והבאתי הזה מרמז על אחרית הימים, בזמן ששוב עם ישראל יחזור ויגאל. הארבע כוסות ששותים אותם בליל הסדר, כל כוס נתקנה על רבע, לא רבע בזמן, אלא על חלק מתוך ארבעת החלקים של ליל הסדר. ארבעת החלקים של ליל הסדר זה הקידוש, ההגדה, ברכת המזון והלל. ועל כל אחד מאלה יש כוס. כדרך מלכות, כדרך עושר, כוס יין, על זה אומרים את הקידוש, על כוס היין אומרים את ההגדה, על כוס יין את ברכת המזון, ועל כוס יין את ההלל שלאחר ברכת המזון. כל העניין של ליל הסדר הוא דרך חירות, אבל מזכירים גם את המצוקה. גם כשטוב לאדם צריך לזכור את הזמנים הקשים שלו, ולכן משתדלים בליל הסדר להביא כלים מפוארים וטובים על השולחן, מקשטים בכלים הכי טובים, מפארים את השולחן. ראש המשפחה, מי שעורך את הסדר, טוב שאצלו יהיה יותר ביטוי של דרך חירות. לכן גם כשמוזגים את כוסות היין, כל אחד מוזג לעצמו, אבל מי שעורך את הסדר,
שמכבדים אותו, שהוא לפעמים כמה משפחות מתכנסות יחד, אותו אדם שמכבדים אותו, בדרך כלל את המנהיג שבהם, את הראש שבהם, את הסבא, נותנים לו שהוא ינהיג, או האבא במידה ואין שם סבא. אותו אדם שעורך את הסדר, טוב שבו הדרך חירות יבוא יותר לידי ביטוי, על ידי שישב על כיסא, אם יש כמה כיסאות שם שיש בהם יותר דרך חירות, ייתנו לו את הכיסא הזה, כיסא עם משענות וכדומה, עדיף שמישהו ימזוג לו את היין, אחד מהקהל, זה לא חובה, אבל טוב שימזגו לו את היין, כדי שדרך החירות תבוא יותר לידי ביטוי, הוא בעצם מנהיג את כל הסדר של כל המסובים שם. בתחילה מוזגים כוס יין לכולם, מי שקשה לו יין יכול להשתמש במיץ ענבים, מי שלא מסתדר גם ממיץ ענבים, יכול לקחת צימוקים, להשרות אותם במים שלושה ימים, ואחר כך לסחוט אותם, וגם על זה אפשר לברך בורא פרי הגפן, גם זה נחשב יין שאפשר לברך עליו בורא פרי הגפן. המהודר ביותר הוא יין אדום, קשה לו יין אדום, ייקח מיץ ענבים אדום. רוצה לערב יין עם מיץ ענבים, יערב. אבל מה שחשוב שיש שיעור של רביעית, כלומר 86 גרם. יש אנשים שקשה להם לשתות יין, אבל לוקחים כוס גדולה וממלאים אותה, וכששותים כוס ראשונה לא מסוגלים לשתות את הכוסות שאחרי. לכן, חכם עיניו בראשו, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. אדם שהוא יודע שהוא מבוגר וקשה לו לשתות יין, או אדם צעיר שגם יש אנשים שלא מסוגלים לשתות הרבה יין, מראש ידאג לעצמו להכין כוס שמכילה רביעית בדיוק. רביעית זה 86 גרם, זה לא הרבה. אפשר לעשות את הבדיקה מראש לפני הפסח, לקנות כוס קטנה שמכילה רביעית. הבדיקה, המדידה, יכולה להיעשות אפילו על ידי בקבוק של תינוק. אדם שקשה לו לשתות הרבה יין, יכול לפני הפסח להשתמש בבקבוק של תינוק למדידה. יש סימונים שמראים את המידה, 86, מעט פחות מ-100, זה לא הרבה. אפשר לערוך את הבדיקה על ידי שלוקחים זה בערך 86. כשמעבירים לכוס רגילה, אפשר לראות שהכמות כאן היא קטנה. זה שיעור רביעית, 86 גרם. אז אפשר מראש לקנות לפני הפסח כוס קטנה שמכילה, מכיוון שהכוס צריכה להיות מלאה. אז מראש אפשר לקחת כוס קטנה, לא חשוב ממה היא עשויה, מזכוכית או מכסף או כל דבר אחר, כל אחד לפי עניינו. יש בה את ה-86 או 90 גרם. ואז כששותים, שותים רוב רביעית, לא חייבים לגמור את כל הכוס, לשתות רוב רביעית. אבל אם הכוס היא גדולה, לא די ברוב רביעית לדעת הרבה מהפוסקים, אלא צריך את רוב הכוס. אם הוא לוקח כוס שמכילה רק רביעית, 86 גרם, כלומר 86 מיליליטר, הרי גרם מים מקביל במשקל למיליליטר. ברגע שיש בכוס 86 גרם, והוא שותה את הרוב, זה גם רוב רביעית וגם רוב הכוס, ויוצא ידי חובה באופן הכי פשוט. לפני הקידוש, מוזגים לכל אחד מהמסובים יין או מיץ ענבים, כל אחד מה שהוא אוהב וטוב לו. ראינו שיין אדום עדיף יותר, אם לא מיץ ענבים אדום, או לערב וכן הלאה. האדום הוא זכר לדם, שהיו המצרים מצערים את אבותינו במצרים, ומשתמשים אפילו בדם של הילדים בצורה אכזרית ונוראה. לכן האדום מרמז לדם. וכל אל הסדר יש בו גם את ענייני החירות וגם את ענייני השעיבוד. מקדשים על הכוס. אם ליל הסדר חל במוצאי שבת, בתוך הקידוש צריך להכניס גם את הנוסח של ההבדלה, וגם מברכים על הנר. אסור להדליק בחג אש, אבל מותר להעביר מאש לאש. כשיש אש קיימת, מותר להעביר מאש לאש. אז מעבירים לאש לאש, מדליקים נר, ומברכים בורא מאורי האש. בסמים לא צריך, כי עוברים מקודש לקודש. אבל אש, מכיוון שבשבת היה אסור להדליק אש, ובחג עצמו מותר להעביר מאש לאש, מותר להשתמש באש, אז מברכים גם בורא מאורי האש. ובברכת ההבדלה אומרים, המבדיל בין קודש לקודש. שהרי יש כאן בין הקדושת השבת לקדושת יום טוב. מתחילים את הברכה כרגיל, אבל חותמים ברוך המבדיל בין קודש לקודש. ומברכים שהחיינו כמו בכל שנה, ולאחר מכן כולם מתיישבים ושותים את כוס היין בהסבה. נשים, יש בזה הבדלי מנהגים. אצל האשכנזים נשים לא נוהגות להסב. אצל הספרדים נשים כן מסבות. אבל גם אישה שלא הסבה יצאה ידי חובה. איש שלא הסב
אם שתה את היין בלי הסיבה, צריך לחזור ולשתות שוב. מה פירוש הסיבה? מסב על צד שמאל, מטה את עצמו על צד שמאל. אין הכוונה שרק מעקם את הראש לצד, אלא מטה את כל גופו, אוחז בידו את כוס היין, מטה את כל גופו לצד, ושותה בהסיבה, בצד שמאל דווקא. לא על צד ימין, שמא יקדים קנה לבשת. אם יש לו משענת בכיסא, נשען על המשענת. אם אין, נשען על המשענת. כלומר, אם יש משענת יד, נשען על משענת היד. אז ככה הרבה יותר קל בצורה כזו. אם אין משענת יד, יכול להישען רק על המשענת עצמה של הכיסא. אם גם אין משענת על הכיסא, יכול להישען גם על חברו, יבקש ממנו רשות, וישען עליו. או ישען בלי כלום, יכול להישען גם באוויר. אבל ההישענות הזו, בזמנם, כשהיו מסבים דרך חירות, אז אפילו לא היו עושים את זה על כיסאות. עד היום יש בתים שבליל הסדר יושבים על שטיחים ומחצלאות, או שרפרפים כאלה קטנים ורחבים יותר. כמו בזמנם, כתוב במגילת אסתר, שהמסיבה של החשברוש הייתה על מיטות זהב וכסף. מה אלה המיטות? לא מיטות של שינה. מיטות קטנות כאלה, שהיו מרימים את הרגליים, מקופלים הצידה, נשענים על הצד, לוקחים ושותים דרך גדולה וכבוד. אדם לחוץ, אין לו זמן לאכול זה, שותה, אוכל ורץ. אבל כשהוא דרך חירות, אז הוא נשען, יש לו זמן, שותה בנחת, מדבר בנחת. לכן מסבים בליל הסדר בארבע הכוסות להראות דרך חירות. איש שלא יסב, חוזר ושותה עוד הפעם. לאחר הקדש, הוא רוחץ. רוחצים את הידיים כדרך הנטילת ידיים לסעודה. מוזגים יין לכל המסובים. לילדים קטנים לא צריך לתת כוסות שיש בהם רביעית. אפשר לתת גם כוסות כאלה. יש כוסות פשוטות יותר שאפשר לתת לילדים. אבל טוב שגם הילד ירגיש דרך חירות, יתחנך במצוות, וגם הוא ישתה יין יחד עם כולם, לפחות חלק מהכוסות. תלוי בגיל, תלוי בהתפתחות. אבל כך הילד גם הוא מתחנך למצוות, שהרי עיקר ליל הסדר והגדת לבנך להעביר את המסר לדור הבא. לאחר קדש מגיעים לאורחץ. אורחץ, יש לנו פעמיים, יש אורחץ ויש רוחצה. האורחץ הראשון זה רחיצה בלי ברכה. איך נוטל את ידיו? כמו בכל השנה, אוחז את הכלי ביד ימין, מעביר ליד שמאל, ושופך על ידיו שלוש פעמים, ולאחר מכן ימין שופכת על שמאל, מסובבים את היד כדי שהמים יגיעו לכל הצדדים. כאן מנגב את הידיים בלי לברך, לא מברכים על נטילת ידיים, מכיוון שהנטילה הזו היא נטילת ידיים רק לצורך דבר שטיבולו במשקה, היא לא נטילת ידיים לסעודה. מאיזה טעם נוטלים פעמיים? זו בדיוק הסיבה שנוטלים פעמיים, כדי שישאלו למה נוטלים פעמיים. הרי כל העניין של ליל הסדר הוא כדי להעביר את המסר מדור לדור שעבדים היינו לפרעה במצרים ויצאנו משם על ידי שהקדוש ברוך הוא עשה את עשר הניסים ועשרת המכות, קריאת ים סוף וכו'. כל המטרה בליל הסדר הוא והגדת לבנך, להעביר לדור הבא את המסר ואת הסיפור של מה שהיה. כלל גדול הוא שכאשר ילד שואל ומקבל תשובה, הדברים חודרים אל ליבו הרבה יותר מאשר אם אתה בא ומספר לו ביוזמתך דבר שלא כך מעניין אותו. לכן פותחים בתחילה בדברים התמוהים. לא כמו בליל שבת, הרי בכל ליל שבת מסיימים את הקידוש, נוטלים ידיים ויושבים לסעודה, אוכלים. כאן נוטלים ידיים ומטבלים דבר שטיבולו במשקה, לוקחים את הקרפס, מטבילים אותו במי מלח, מברכים בורא פרי האדמה ואוכלים. והילד לא מבין מה קורה כאן, הרי רק מאוחר יותר חוזרים ונוטלים ידיים לצורך הסעודה. השאלות שמתעוררות אצל הילד הן שחשובות בליל הסדר, מכיוון שהן שגורמות להורה לענות, עבדים היינו לפרעה במצרים. אמנם כתוב בהגדה שכנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. יש הרבה ששנים קוראים את ההגדה ולא מבינים מה זה כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. הפירוש הוא, בארבע מקומות מצווה התורה והגדת לבנך. בדרך כלל התורה לא חוזרת על אותו דבר ארבע פעמים, ואם יש חזרה, יש לזה סיבה. אבל ההסבר הוא, כאשר נבחן את ארבע המקומות האלה, בכל מקום הנוסח שונה מחברו. במקום אחד כתוב, כי ישאלך בנך מחר למור, והגדת לבנך. זה החכם ששואל. כשהחכם שואל, התשובה הרבה יותר חזקה. יש רשע שמטריס, יש לשון של בן שמטריס, יש לשון של תם
שהוא לא מנסה להבין מה קורה, אלא רק הוא שואל, מה זאת, מה קורה כאן? ויש שאינו יודע לשאול, יש מקום אחד בתורה, מבין ארבע המקומות האלה, ששם אין שום שאלה של בן, אלא האבא מיד והגדת לבנך. לומר, שאם הוא לא יודע לשאול לבד, הוא רואה תכונה, הוא רואה סידורים, הוא רואה עניינים, ולא שואל, את פתח לו, אתה תהיה הפותח. תיזום אתה את הסיפור, אבל הטוב ביותר שהוא ישאל. לכן עורכים בליל הסדר מנהגים שונים מכל ליל שבת. הרי על פי ההלכה, דבר שטיבולו במשקה מחייב נטילת ידיים. אנחנו יוזמים את הדבר שטיבולו במשקה, כך תקנו לנו מהסדר, לאכול. עדיף כרפס מירקות אחרים, מכיוון שהכרפס יש בו רמז על השעיבוד במצרים. כרפס, מהסוף להתחלה, אותיות סמך פרך. 60 ריבו, סמך זה 60, 60 ריבו, 600 אלף, היו אבותינו שעבדו במצרים, גברים מגיל 20 עד גיל 60 היו 60 ריבו, הם שעבדו במצרים. הגענו לכרפס, לאחר שרוחץ את ידיו, נטילת ידיים בלי ברכה, לוקח מעט מהכרפס, לוקח מי מלח, או מים מעורבים עם לימון, לא לימון לבד, כי לימון לא נחשב משקה לעניין דבר שטיבולו במשקה, או מים מעורבים עם מלח, או מים מעורבים עם לימון, לוקח מעט מהכרפס, נותן לכל אחד, אפשר לקחת אפילו עלה קטן בסך הכל, כמובן כרפס שנבדק היטב, שאין בו שרצים, שקונים אותו ממקום טוב, שמגדלים ללא שרצים, מטבל אותו, ואז כאשר מטבל אותו, זה הופך להיות דבר שטיבולו במשקה, שמחייב נטילת ידיים לפני, לכן נתנו לפני. מברך עליו בורא פרי האדמה, גם אדם שאוהב כרפס לא יאכל הרבה כרפס בשעה הזו, כי אם אוכל כזית כרפס, נכנס לספק ברכה אחרונה, אם לברך בורא נפשות או לא לברך בורא נפשות, כי יש עוד מעט סעודה וברכת המזון. לכן אוכלים מעט, שלא יהיה כזית כרפס, לא יגיע ל-27 גרם, ממש מעט, מברך בורא פרי האדמה, אחד יכול לברך להוציא את כולם, יש כאלה שלא אוהבים כרפס לבד. אז זה שאוהב יברך בורא פרי האדמה, יוציא את כולם ידי חובתם, ואז אוכלים את הכרפס. ובזה סיימנו את החלק של הכרפס. עוברים ליחץ, מי שעורך את הסדר, מרים את המצות, לוקח את המצה האמצעית שבשלושתן, וחותך אותה, אפשר לחתוך סתם, אבל על פי הקבלה טוב לחתוך בצורה שיהיה וו גדולה יותר, פחות או יותר, צורה של וו שהיא החלק הגדול יותר, ומה שנשאר כאן זה מעין צורה של דלת, לא בדיוק דלת, אבל זה מרמז, זה על וו וזה על דלת. את הדלת הוא מחזיר למטה, יש לנו כאן כעת שתי מצות ומצה אחת חצויה, ואת החלק הגדול יותר שדומה לוו, מכניס למפה מיוחדת, או מגבת רגילה, לא חשוב, העיקר מגבת שקובסה היטב, את זה משמרים לאפיקומן. לפני שמתחילים את ההגדה, כבר מוזגים כוס שנייה, הכוס השנייה מלאה לפני כולם, ואז מתחילים את הסדר של ההגדה. אחרי הכרפס, מרימים את הקערה עם המצות, יש כאלה שנוהגים להרים את כל הקערה, יש כאלה שנוהגים רק את המצות, בצלחת או בקערה בפני עצמה, ואומרים, הלחמה עניד יאכלו אבותינו בארעד המצרים, פירוש המילים, זה לחם העוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל מי שכפין, רעב, כל מי שרעב יבוא ויוכל, כל דצריך, מי שצריך, יתה ויפסח, יעשה איתנו את הפסח. השתה אחה, השנה, השתה זה השנה, השתה אחה, השנה אנחנו כאן, לשנה הבאה, בארעד ישראל בני חורין. כלומר, אנחנו שואפים להגיע למצב שבו נהיה בארץ ישראל בני חורין, לא שבארץ ישראל ומשועבדים עדיין לאומות העולם ומפחדים מגויים ופיגועים וכל מיני צרות, אלא בני חורין כמו שיהיה בימות המשיח בצורה הכי טובה, הכי נפלאה. תקנו את הנוסח הזה בלשון ארמית, מכיוון שזו הייתה השפה המדוברת בזמנם. היום אומרים בארמית, כי עם ישראל משתדל תמיד לשמר את מנהג אבותינו בידינו, יש לזה גם את היופי בפני עצמו. אבל אם רוצים, יכולים לתרגם לעברית, אם יש מישהו שלא מבין, טוב לתרגם לעברית, בהרבה אגדות התרגום גם מופיע. אבל תמיד טוב לשמר, לא לשנות ולא לחדש דברים, מתחילים עם חידושים, אפשר אחר כך להגיע לדברים לא טובים. אז לשמר את העיקר, אם כך התקנה, אז כך לומר, אפשר אחר כך גם לתרגם בעברית. יש שלוקחים את הקערה לבד, כל אחד מבני המשפחה לוקח לבד ואומר, או כמו שאמרנו, יש לוקחים רק את המצות, יש שמסובבים ומקיפים, יש שלוקחים קבוצה יחד, כל עדה תעשה כפי מנהגה.
כי היסוד של ליל הסדר הוא אותו יסוד. הבדלי מנהגים, כל אחד יעשה כמו שהוא נוהג. יש עדות שנוהגות בהמשך, שנכנס אדם עם המצה, כאשר היא ארוזה, אפיקומן, ארוז אצלו, בכמין סק על הכתף, לוקחים עם סדין או מגבת, והוא גם יש כאלה שמתחפשים, מתלבש כמו אחד מלפני 2,000 שנה, 3,000 שנה, והוא נכנס, וכולם שואלים אותו, מאיפה באת? והוא אומר, ממצרים, שואלים אותו, לאן אתה הולך? הוא אומר, לירושלים, ואז כולם שרים, לשנה הבאה בירושלים, וכן הלאה. אלה שנוהגים כך יעשו, אלה שלא נוהגים לו, כל אלה מנהגים יפים שבאים לחזק את הדבר. בליל הסדר כתוב שמשתדלים לתת לילדים אגוזים וממתקים שונים, דברים שילדים אוהבים, יש ילדים שלא אוהבים אגוזים, אבל מסדרים להם שקיות עם ממתקים, כמובן קשרים לפסח, בהכשר מהודר, וכל המטרה שלא ירדמו. לכן גם מזדרזים, מיד חוזרים בית הכנסת, מתחילים תכף את הסדר, לא מתעכבים. מכינים לפני, עוד ביום מכינים את ליל הסדר, אבל לא בשנה שהיום הוא שבת. אם ליל הסדר מוצאי שבת, אסור להכין בשבת מקודש לפסח. אפילו שפסח הוא גם קודש, אבל לא מכינים. ממתינים לצאת השבת, ורק אז יכולים לערוך את השולחן. אם הגברים עדיין לא חזרו עם בית הכנסת, ואנשים רוצות לערוך, צריכות להגיד את המילים, ברוך המבדיל בין קודש לקודש, לא כמו כל מוצאי שבת שיכולה להגיד ברוך המבדיל בין קודש לחול, אלא ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ואז יכולה להתחיל להכין ולערוך, לאחר צאת השבת, אומרת את הנוסח ויכולה להתחיל לעבוד. אבל מזדרזים להתחיל מיד בקידוש, כדי שהילדים לא ירדמו, עיקר המצווה להעביר את המסר, גם בינינו לבין עצמנו, אבל בעיקר לדור הבא. לאחר הלחמניה, הילדים עומדים ושואלים מה נשתנה. מה נשתנה לשאלות שתוקנו כדי שהילדים ישאלו. אם ילד לא שואל מעצמו, אז שישאל מה נשתנה, אבל אם ילד יוזם שאלה, עוד יותר טוב. לאו דווקא בשאלות של מה נשתנה. כל שאלה שהוא שואל על מה שקורה כאן הערב זה מצוין, זה נפלא. כתוב בהלכה שאם אין שם ילדים, רק הוא ואשתו, אז הם שואלים אחד את השני. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, כמו שכתוב כמו שכתוב בהגדה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. כלומר, אפילו חכמי ישראל יושבים יחד, שואלים זה את זה, משיבים זה לזה, כי כך ממחישים וזוכרים לדורי דורות, מעבירים משנה לשנה מאז צאת ישראל ממצרים, את העובדה שיצאנו ממצרים והקדוש ברוך הוא הפך אותנו לעם, נתן לנו את התורה במעמד הר סיני, וכך המסורת מועברת מדור לדור בצורה הכי חזקה והכי מוצקה, כשידוע שזה לא התחיל לפני שנה ולא לפני שנתיים, גם לא 50, בבית ראשון גם היה ליל הסדר, גם לפני בית ראשון, מתי זה התחיל? בזמן צאת ישראל ממצרים, אז התחלנו לערוך עם כל הסימנים, כדי לזכור. לכן הילדים שואלים מה נשתנה, שואלים שאלות, אם יש ילדים זה הכי טוב, אם לא כאמור מבוגרים, והכן התשובה, שאלו שאלות, מתי עונים להם, מיד אחרי מה נשתנה. שם כתוב, עבדים היינו לפרעו במצרים. זה בעצם המשך ההגדה, עבדים היינו לפרעו במצרים, מספרים את כל מה שהיה, לאחר הלחמניה, מצווה ראש המשפחה, מי שמארגן את הסדר, הוא אומר, תעבירו את הקערה לסוף השולחן. שוב, כדי שהילדים יראו דברים תמוהים, אתה רוצה לאכול, למה אתה מעביר? מה קורה? אחר כך, אחרי שאומרים את מה נשתנה, אז הילדים שואלים, מרחיקים את הקערה, הילדים שואלים מה נשתנה, ושוב מחזירים את הקערה, ואבא מספר, עבדים היינו לפרעה במצרים, כאשר הקערה מונחת לפניו. ואז עוברים מעשה ברבי אליעזר, אומרים מדרשי חזל במה שנוגע להגדת יציאת מצרים, מגיעים להיא שעמדה לאבותינו ולנו, מכסים את המצות, יש שמכניסים את המצות פנימה, ואז הוא אומר, היא שעמדה לאבותינו ולנו, כאשר הוא אוחז את הכוס בידו. הכלל תמיד, בכל פעם שמתעסקים עם יין, המצות צריכות להיות מכוסות. מכיוון שבהלכה מברכים על המזונות ועל המוציא לפני היין. הפת יותר חשובה מהיין. לכן, בשעה של אפילו רק מגביעים את היין, עוד לא שותים, מכסים את המצות, זה חינוך לדרך ארץ שלא לבזות את המצות. אחר כך מניח את הכוס על השולחן, מגלה את המצות, כן, אחר שעוזבים את היין אפשר שוב לגלות את המצות, שזה עיקר המצווה, כשרואים את המצה, ואומרים את הנוסח צא ולמד וכו', ופסוק עם הרחבה. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו. מתחילים מראשית ההיסטוריה של עם ישראל. שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, כל הבן הילוד היורה תשליחו, ולבן ביקש לעקור את הכל. הוא אמר ליעקב, אם לא שאלוהי אבותיכם אמש נראה אליי, הייתי כעת לא משאיר ממך כלום.
שנאמר, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול, עצום ורב. וכעת בא הפירוט. וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. אחר כך יש אחרי הפירוט, במתי מעט, כמו שנאמר, ויהי שם לגוי גדול וכו'. כל קטע מהפסוק מפורט בהרחבה ממקומות אחרים. וכך כל ההגדה מזכירים את כל מה שהיה, כשמגיעים לעשרת המכות. נהוג שמביאים כלי, או כלי שבור, או כלי חד פעמי שאמורים להשליך אותו, יכול להיות כוס, יכול להיות קערה חד פעמית, וראש המשפחה לוקח את כוס היין שלו, וכשהוא אומר דם ואש ותמרות עשן, שכתובים שם מה שיקרא הקדוש ברוך הוא את המצרים, שופך דם ואש ותמרות עשן אל תוך הכוס או הקערה החד פעמית או הכלי השבור. לאחר מכן 10 המכות. אז הוא אומר, דם, צפרדע, קינים, ערוב וכן הלאה, מטפטף בכל פעם ופעם. כתוב אחר כך שרבי יהודה היה נותן בהם סימנים. על פי הקבלה יש סודות גדולים בסימנים האלה של ראשי התיבות, דצח עדש באחב, ראשי התיבות של דם, צפרדע, קינים וכו'. אז גם כאן, דצח עדש באחב, סך הכל 16 פעמים הוא יוצק מהיין. יש עדות שנוהגות שעל כל טיפה שהוא שופך, עומדת רעייתו או אחד מבני המשפחה ושופך כמות של מים אל תוך אותה קערה. כך נוהגים אצל חמי וחמותי, נוהגים לצקת מים כנגד זה, כמנהג טריפולי, כך היו נוהגים. בגלל שיש דינים קשים ביין הזה שניתן שם, כתוב שאחר כך לא לשפוך אותו במקום שאנשים דורכים עליו, אלא לתוך הכיור. כי יש בזה סילוק של כל מיני מזיקים ומשחיתים, אז על פי הסוד יש בזה עניינים. לכן לא משליחים את זה במקום שאנשים דורכים, אלא דווקא לתוך הכיור. ויש הנוהגים כדי לבטל את הדינים על כל מעט יין שהוא שופך, לתת כמות גדולה יותר של מים. מסיימים את ההגדה, מגיעים לדיינו שם, יש הנוהגים בדיינו שלוקחים בצל ומכים אחד על הראש של השני. כל זה נועד לעורר את הילדים שלא ישנו, יש שלוקחים ביצים קשות ושוברים אחד על הראש של השני. כמובן שצריכים לעשות הכל בעדינות ובלי להיכשל באיסורים שבין אדם לחברו. יש הנוהגים להחביא את האפיקומן. כל המנהגים האלה נועדו לעורר את הילדים שלא ישנו. מחביאים את האפיקומן, כלומר, כשהילדים לא מרגישים, ראש המשפחה לוקח את האפיקומן, מחביא אותו באיזו מגירה או באיזה ארון למעלה, הוא שם עליו דברים וכו', ומבטיחים לילדים, מי שימצא את האפיקומן, יקבל או מה שהוא רוצה, אם יש יכולת לאבא, או עד סכום כך וכך. יוכל לבקש מה שהוא ירצה ויקבל, או שקובעים מראש מה הפרס שהוא יקבל. וכך הילדים לא הולכים לישון, הם רצים, באים, כמובן שחשוב שלא בשביל האפיקומן יפסידו את כל ההגדה. אז אפשר לומר להם, אחרי הסעודה, הרי מסיימים את ההגדה, ורק אז עוברים לסעודה. אחרי הסעודה, אחרי שנוכל, מי שימצא את האפיקומן יקבל פרס כזה וכזה, זה טוב, זה מעורר אותם להישאר. כשמסיימים את ההגדה, מברכים את הברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר גאה לנו וגאל את אבותינו וכולי, מסיימים ברוך אתה השם, גאל ישראל, ושותים את הכוס השנייה שוב בהסבה. כי הכוס השנייה נועדה להיות עם ההגדה. כן, ההגדה נאמרת על הכוס השנייה. מסיימים את ההגדה, מברכים ושותים בהסבה, שוב להשתדל רוב רביעית לפחות, שזה רוב הכוס בפעם אחת. מנהג האשכנזים, לברך על כל כוס וכוס. כל כוס, לפני ששותים, מברכים בורא פרי הגפן. אבל מנהג הספרדים, רק על הכוס הראשונה והכוס השלישית. הכוס השנייה, לדעת הספרדים, נפטרת בברכה הראשונה של הגפן שברכנו כבר בקידוש. על השלישית כן מברכים, מכיוון שהשלישית באה לאחר ברכת המזון. וברכת המזון זה הפסק, צריך לברך מחדש. לכן אצל הספרדים רק על הראשונה ועל השלישית. הרי הכוס הראשונה היא בקידוש, שנייה בסוף ההגדה, שלישית לאחר ברכת המזון, ורביעית לאחר ההלל. מסיימים את המגיד, הרי הסדר הוא ראינו, קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד, מסיימים את המגיד שזו ההגדה, רוחצה, שוב נוטלים ידיים כמו שראינו קודם, אבל הפעם עם ברכה. מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, ועוברים למוציא מצה. מגיעים למוציא מצה, לוקח ראש המשפחה או מי שעורך את הסדר, את שתי המצות עם המצה החצויה שבאמצע, שביחץ כבר חצינו אותה, ומברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם המוציא לכם מן הארץ, שזה על שתי מצות שלמות והמצה החצויה. לאחר שברך המוציא לכם מן הארץ, משמיט את המצה התחתונה,
וכעת על החצויה מברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת מצה, שעיקר המצווה היא בה, לכן הוא אוחז בה כשמברך את הברכה השנייה. אם לא עשה את הסדר הזה, לא נורא, אבל לכתחילה כך עושה. לאחר מכן, בוצע מהעליונה ומהחצויה, אז תלוי כמה יש בבית, אם רק הוא ואשתו, אז בוצע שתי כזיתות, כן? הוא אוכל כזית מהעליונה וכזית מהתחתונה, ואשתו כזית מהעליונה וכזית מהתחתונה. אבל אם הרבה מסובים, אין כאן כזיתות לכולם, יכול לחתוך שתי חתיכות קטנות ומחלק, מטבל במלח ומחלק, כל אחד אוכל משתי אלה, ולוקח שקית מהצד שיש בה כזית ואוכל. אם אוכלים מהמצות האלה, אז טוב לאכול שתי כזיתות, שיהיה כזית מהעליונה וכזית מהתחתונה. אבל אם אוכלים מכזית מצה שהכינו בצד, המסובים, כי יש הרבה מסובים, והרי צריך לאכול ממצות עבודת יד בליל הסדר. לפחות כזית מצה לאכול ממצות עבודת יד שנאפו בהידור. כמה זה כזית מצה? אמרנו 27 גרם. כזית מרור, הנפח של המרור הוא גדול יותר, והולכים בכזית לפי הנפח, אז במרור, בחסה זה 19 גרם. אוכל, אז אם הוא לא אוכל מהמצות שלפניו, אז די בכזית אחת. אם מהמצות האלה עצמן, אז כזית מלמעלה, כזית מלמטה. אם ממצות שנמצאות בצד, כזית אחת, אז מחלקים שקיות שהכינו לפני כן, שוקלים, טוב גם לא להעמיס יותר מדי, לשקול בדיוק 27 עד 30 גרם, לחלק לכל המסובים, וכל אחד אוכל כזית מצה ויוצא בידי חובה מהתורה. טוב לכוון באותה שעה, אני בא לקיים מצוות עשה, של אכילת מצה, זכר ליציאת מצרים. רק חשוב להדגיש, כשאוכלים את הכזית מצה, חייבים לאכול בהסבה, כמו שהזכרנו קודם, להטות על הצד לצד שמאל, ולאכול עד שגומר לבלוע. טוב לאכול בתוך 4 דקות, זה הרצוי ביותר, זה נקרא כדי אכילת פרס. יש דעות שאכילת פרס זה 7 דקות, יש דעות 9 דקות, כל אחד לפי מצבו ולפי עניינו, אבל להשתדל לא יותר מ-9 דקות לאכול את הכזית מצה, והכל בהסבה. לועס ובולע בהסבה. מסיים את האכילת מצה, לאחר מוציא מצה, מרור, אוכלים כזית מרור, מטבלים, לוקחים כזית, בזה אין כזית, אבל בדרך כלל עלה גדול, יש בו בדרך כלל כזית, לוקח כזית מרור, מטבל אותו בחרוסת, יכול גם אם הוא רוצה להניח עליו, יש חרוסת דלילה יותר, כל אחד לפי עניינו יכול קצת למרוח, לאחר הטיבול מנער את מה שיש, אי אפשר לאכול עם הרבה חרוסת, אלא רק ניעור. רק זכר לשעיבוד שהיו אבותינו עובדים במצרים, אז מטבל ומברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת מרור, ואוכל כזית בלי הסבה. מכיוון שזה זכר למה שמררו את חיי אבותינו, זה לא דרך בני חורין, אז בלי הסבה. אחרי המרור, כורך, לוקחים מהמצה השלישית כזית מצה, או אם אין מספיק לכולם, לוקחים מסקיות בצד שוב, והפעם כורכים, אם למשל, בדרך כלל במצות כאלה אבות, שיעור כזית הוא בדרך כלל כך, זה בערך כזית, 27 גרם, משהו כזה, ולוקח 27 גרם של חסה, כורך אותם ביחד, כורך אותם, כאן יכול לשים חרוסת כמה שהוא ירצה, יכול לעשות סנדוויץ' של ממש עם חרוסת, כי במרור צריך להרגיש את הטעם של המרור. ואם הוא יניח הרבה חרוסת, הוא לא ירגיש את הטעם של המרור. אבל כאן, זה זכר למקדש כהילל, שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת. אז זה מי שיכול, זה חשוב להקפיד על העניין, לכתחילה טוב לאכול 4 כזיתות, אם זה מהמצות עצמם, אם לא 3 כזיתות, אבל, זאת אומרת, בסך הכל, כולל הסדר. ואחד מהם זה כאן. לפני שאוכלים את המרור, מברכים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור. ואז אוכלים, כמו שאמרנו, בלי הסבה. בכורך לעומת זאת לא מברכים כלום. לא, כבר ברכנו גם על אכילת מצה, גם על המרור, הכורכים אותם יחד. לאחר הכורך, שולחן עורך יושבים ועורכים סעודה. כמובן שצריך להיזהר בסעודה, לא לסבוע יותר מדי, כדי שישאיר מקום מעט לאפיקומן, שלא יאכל את האפיקומן בכוח, לא יצא ידי חובה. האפיקומן זוהי הכזית הרביעית, שכשמגיעים לאחר הסעודה, קצת שירים, דברי תורה, מוציאים את האפיקומן חזרה, מחלקים כזית לכל אחד, שוב, אם יש מספיק, מחלקים לכל אחד כזית. אם אין, אז מוסיפים שקית מהצד שהכינו מראש במשקל מתאים, כל אחד מקבל את הכזית שלו, על האפיקומן לא מברכים. לוקחים את האפיקומן, אוכלים שוב בהסבה כזית של מצה. ולאחר האפיקומן מברכים ברכת המזון, יש את הכוס הרביעית, ואז, סליחה, לאחר האפיקומן מברכים ברכת המזון, יש את הכוס השלישית, אחר כך קוראים את ההלל,
הכוס הרביעית, כפי שכתוב באגדות, וכך מסיימים לאחר ההלל נרצה. זה רצה השם את מעשיהם, שזכו לעשות את הסדר כראוי. אחר כך יש שרים חד גדיה, שזה מרמז על עם ישראל. יש שקוראים שיר השירים, שזה מנהג יפה. ויושבים ומדברים דברי תורה, טוב לשבת ולדבר דברי תורה על יציאת מצרים וכולי, עד שתחטפנו שינה, עד שירגיש עייף ורוצה ללכת לישון. לאחר האפיקומן, מלבד שתי הכוסות, כוס שלישית וכוס רביעית, לא אוכלים ולא שותים שום דבר. לא שותים יין הכוונה, אבל אם רוצה לשתות קפה וכדומה כדי שיוכל להתעורר ולשבת ללמוד, רשאי, לשתות אפשר. אבל לא אוכלים שום דבר כדי שירגיש שהדבר האחרון שאכלתי, זה האפיקומן, מרגיש יותר את טעמו בסופו של דבר. וירצון שיתקיים בנו, מה שכתוב בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, כל חודש ניסן יורד שפע עם מסוגלות לגאולה, שנזכה בעזרת השם לגאולה אמיתית ומלאה במהרה. התוכנית משודרת בחסות האחים חדד, אומני הכסף בישראל. האחים חדד, דיוטי פרי, טרמינל 3, שער סינת בד. ובסניף המרכזי, בית אומנות הכסף, רחוב כהנמן 100, בני ברק.